ערב טוב לכולם, שבוע טוב. אני שמח להיות איתכם פה באנטוורפן, בבלגיה. היה לנו יופי של שבת, ודרשה רודפת דרשה בכל מיני בתי כנסת. ועכשיו בעזרת השם הדרשה המרכזית, ומחר עוד שני הרצאות פה בערב. שיעור ראשון לנשים ואחרי זה לגברים. וכל מי שצריך לדבר איתי אחרי השיעור. כמו שראיתם, שמנו לכם פה המון דיסקים. ואחרי ההרצאה אפשר גם להעביר לצד של הנשים גם, שגם כן אם הן רוצות לקחת. באופן כללי, כל בן אדם שרוצה לקבל את כל הדיסקים, את כל ההרצאות שלי בטלפון. יש לי אפליקציה בחינם, Divine Information 2.0. כל ההרצאות שמעלים הולך לשם אוטומטית. אתה לוחץ, זה עובד, זהו זה. זה מתחבר באוטו, אתה יכול לשמוע אלפי שעות של הרצאות בחינם. זה רק שתדעו באופן כללי. ביקשו ממני לדבר עכשיו קצת על הניסיונות של החיים. החיים מלאים בניסיונות, באכזבות, בייסורים, בצרות, בעוגמת נפש. והרבה אנשים נשברים מזה. יש אנשים, אתה שומע שהיה להם תקופה שהם חזקים ככה בשמירת המצוות, בדת, למדו אפילו בישיבה, התעלו, ואז פתאום בא משבר והם נופלים ומדרדרים אפילו עד כדי שעול תחתית. אנחנו כבר פה, אנחנו נמצאים פה שעתיים נסיעה מפריס, וראיתם מה הלך שם אתמול. יהודים נרצחים בכל פינה. אני אמרתי, מי שמכם עוקב אחרי ההרצאות שלי, כבר לפני שנה אמרתי שהיהודים חייבים לצאת מצרפת, חייבים, אי אפשר להישאר שם. צרפת היא עבודה כבר, צרפת זה מדינת ערב. הערבים שולטים בצרפת, אפילו שהם עדיין לא הרוב, כל ערבי זה כמו 1,000 צרפתים. אין לצרפתים כוח נגדם. הם בכוח האמונה העיוורת שלהם, בדת המטופשת שלהם, ישרפו את כל צרפת אם הם יצטרכו. ואמרתי גם עוד פעם, הערבים זה לא היהודים. היהודים שרצו להרוג אותם עמדו בתור כדי להיכנס לתאי הגזים. הערבים אי אפשר להעמיד בתור להרוג אותם. תשכחו מזה, זה לא היה וזה לעולם לא יהיה. מי שיגיד לערבי, אנחנו עכשיו החלטנו לנקוט נגדכם צעדים, לא להרוג אתכם, שאתם לא תוכלו להיכנס, או כל מיני דברים, או שתשלמו יותר מיסים, תוך שעתיים כל צרפת תעלה באש. ככה גם יהיה בכל אירופה, ולצערי הרב גם פה הסכנה היא גדולה מאוד. מה זה שעתיים נסיעה? זה מתלקח, שם ירחם, כמו שהם עושים אינטיפדות. אמר לי הרב יצחק, עכשיו לפני שיצאתי ממנו, אמר לי משהו מפחיד. אמר לי רוב האייסיס, רוב הדאש, שחוזרים מסוריה, הם פה, מאנטוורפן. זה עיר קטנה פה. הוא אומר, יש לך מאות של מחבלים של, שחזרו מהמלחמה עכשיו בסוריה, חוזרים לכאן. 5 דקות מפה. מסתובבים פה. כל יום שהם עוד לא שוחטים אנשים פה, זה נס גדול. ייתכן שחס וחלילה, מקווה שאני טועה, ייתכן מאוד אבל שימח שימם אלה, הם יתחילו להשתולל גם פה. בינתיים ייתכן שהתורה בעיר הזאת מגנה על המקום. כי מקום שיש בו תורה, יש יותר הגנה ממקום אחר. ניו יורק יש הרבה תורה, אז ניו יורק יחסית, היהודים, 3 מיליון יהודים שם, באופן יחסי זה בכלל נס גדול, כל כך הרבה יהודים, כל כך הרבה בתי כנסת, ויש כל כך הרבה ערבים גם שם, כל מקום, ויחסית מוגנים. למה? כוח התורה. אותו דבר פה, פה גם יש ישיבות, יש הרבה צדיקים פה בעיר, אולי הם מגינים על המקום. גם צרפת יש כמה ישיבות, זה לא שאין, אבל אנחנו רואים שלאט לאט המקום הזה עולה באש. יש כבר 200,000 צרפתים שעברו, ברחו, יצאו הרבה, חזרו לארץ. בארץ יש ערים שלמות שמדברים צרפתית שם. מסתובבים שם רק צרפתית. למה? הם ראו את הנולד. איזהו הגיבור הכובש את יצרו. איזהו החכם הרואה את הנולד.
חכם רואה כמה צעדים קדימה. רוב האנשים הם מסונברים מהכסף, והרבה גם מתעצלים. הם אומרים, מה, אני עכשיו אתחיל לעבור דירה, אני אמכור פה הכל, אני אעבור לארץ זרה עד שאני אתחיל שם, אני לא מכיר אף אחד, איפה אני אתחיל? אומר, יאללה, כבר מה שיהיה, יהיה. אבל זה לא נכון. כי חס וחלילה ליפול בידיים של הרשעים האלה, האכזרים האלה, הם לא פחות אכזרים מהנאצים, לא פחות, אם לא יותר. לפי חז"ל הם יותר גרועים מהעמלק. זה העם הכי אכזר בהיסטוריה. אתם רואים בעצמכם איך הם קורטים ראשים לעצמם, לאנשים של עצמם. אין סוף לדבר. זה כתוב בזוהר, לפני ביאת משיח, הם ישלטו בעולם 9 חודשים. והיום אתה מתחיל להבין איך זה יכול להיות שהם ישלטו בעולם, בגלל שהם כמו סרטן שמתפשט בעולם. הם בכל פינה יש להם סוכנים, בכל רחוב, בכל עיר. דרך האינטרנט, לצערנו הרב, מתחברים כולם ונהיים צבא. ואין דקה של מנוחה מהם, אין. הם לא שוקטים לרגע. אף על פי כן, אנחנו יש לנו כלל בעולם, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. בינתיים בדרך הטבע מזמן, מזמן, מזמן לא היה אמור להישאר מאיתנו זכר. כל האימפריות חיפשו להשמיד אותנו. כל הצבאות הכי חזקים בעולם. כל מקום הייתה אנטישמיות. כל מקום שנו אותנו. אף פעם לא הניחו לנו לרגע. חלק מהאימפריות ומהרשעים שרדפו אחרינו נעלמו מן העולם ונמחקו כנגד כל הסיכויים. היה להם כוח, צבא, עושר, עוצמה, כמות אדירה של אנשים. איפה האימפריה של בבל? נעלמה. תארו לכם להגיד שארצות הברית תיעלם מהמפה, אין יותר אמריקאים בעולם, נעלמו כולם. מי יאמין לכזה דבר? תגיד עכשיו, אין רוסיה יותר, נמחקה רוסיה. לא נשאר רוסי אחד בעולם, לא נשאר מהם זכר. יגידו לך, מה, אתה רציני? אתה צוחק, מה, מי, מה זה שטויות האלה? איך לא יהיה רוסיה, מאות מיליוני אנשים, כל העולם, שלטון, אוניות, איפה זה נעלם? איפה זה ייעלם? תגיד, האינדיאנים באמריקה, יש איזה כמה מיליון נשארו. כמה אינדיאנים, קצת פה, קצת בקונטיקט, אינדיאנים, שאתם יודעים, עם הנוצות על הראש. אלה יעלמו מהעולם, יגידו, טוב, זה בטח עוד 20 שנה, באמת לא יישאר מהם כלום. תאר לך שתבוא אחרי 2000 שנה, אמריקה נעלמה, רוסיה נעלמה, סין נעלמה, והאינדיאנים האלה עוד בעולם. יגידו, איך ייתכן כזה דבר? זה לא יקרה כזה דבר. אבל בעם ישראל רואים נס השגחה מדהימה. אבל זה לא אומר שהחיים שלנו פיקניק. אחד שאל אותי פעם, תגיד, בסדר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, קראת איתנו ברית, נתן לנו תורה, שומר עלינו. מציאות אבל, יש עם שסובל יותר מאיתנו בהיסטוריה? אז מה הועיל לנו כל היחסים המיוחדים עם הקדוש ברוך הוא, ואוהב אותנו, בנים אתם להשם אלוקיכם, אם בינתיים רק סתירות אנחנו מקבלים? הוא שואל אותי, מה אנחנו צריכים את כל זה? היינו כאחד הגויים, אלה דנמרק, מה יש להם? אין להם מלחמות, חיים, אוכלים, נושמים, נגמר. סורוק אותנו איזה פינה, נהיה כאחד העולם, זהו. אז אני אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. בן אדם הולך לפארק, 1 בלילה, לחפש את הבן שלו. הוא רואה את הבן שלו יושב עם עוד 9 פרחחים בפארק, מעשנים סמים. האבא עכשיו רואה הבן שלו ועוד 9 יהודים אחרים יושבים בפארק ועושים עבירה. האבא רץ בכאב לב כזה לקבוצה של הילדים האלה ונותן לאחד מהם סתירה. שאלתי אותו, למי האבא נתן סתירה? אומר לבן שלו. אמרתי לו, למה? שייתן סתירה לאיזה איציק אחד, איזה רוני אחד. למה נותן לבן שלו סתירה? אז אמר לי, כי הבן שלו אכפת לו ממנו. אמרתי לו, יפה מאוד.
עכשיו אתה הבנת למה הקדוש ברוך הוא נותן לנו סתירות? כי רק מאיתנו אכפת לו. רק מאיתנו. לכן הוא לא עוזב אותנו לרגע. אם היה עוזב אותנו, לא היה נשאר יהודי אחד בעולם. אם היינו חיים בשלווה והגויים לא היו רודפים אחרינו, כמה באמת היו נשארים יהודים בעולם? כמה? עוד לפני שהתחילה תנועת החסידות, כבר לא היה יהודים בעולם שיתחילו אותה. היום ברוך השם אצל החסידים קנאים שומרים על היהדות, על השפה, על הלבוש, לא מתביישים. לא עושים חשבון, יש גויים, לא גויים, אוהב אותי, לא אוהב אותי, אוהב את הכובע שלי עם הפרווה, לא אוהב את הכובע שלי, צפצפים עליהם. לא כמו המודרנים, יוצאים לרחוב, עושים את עצמם גויים. זה מה שאני אוהב אצל החסידים, בלי בלוף. אני לפעמים הולך בכל השדות תעופה, במיוחד שאני בא פה לאירופה, כל כך הרבה ערבים, רואה אותם פורסים את השטיח שלהם ומתפללים באמצע, ככה בטרמינל, וכל הגויים הנוצרים שונאים אותם ומסתכלים עליהם, וכל אחד בלב שלו, הלב שלו נשרף, איך המדינה שלנו נהייתה מהרוצחים האלה, ואף אחד לא מציית, והם מצפצפים על כולם, לא, בלי בושה, ומתפללים להבל ולריק, לדת המטופשת שלהם. אז אנחנו, שיש לנו את האמת היחידה בעולם, מתביישים, עומדים בפינה ככה בשקט, סגדל ויסקדש בשקט, מה? אנחנו לכאורה גם היינו צריכים בשדה תעופה להריש את המקום. תפילות של יום כיפור. אנחנו מתביישים, נו, מתביישים, מה נעשה? אבל אצל החסידים אין בושה, ברוך השם. הולך בלי בושה, פירות, זקן, כובע, שטריי, כל מה שצריך. איפה שלא יהיה, בעבודה, בכל מקום, איפה שלא יהיה, בתוך מנהטן, במשרד של העורך דין. גאווה לאומית. הבעיה שלנו, שאנחנו גם כשאנחנו בסדר שונאים אותנו. את הערבים לא שונאים באופן טבעי, שונאים אותם כי הם רוצחים. הם עושים טרור, אז האירופאים סובלים מהם. אבל אם הערבים היו שקטים, להפך, הם היו נותנים להם יופי של חיים פה. תשתלטו עלינו בשקט, אין בעיה. אבל יהודים גם לא יצייץ בחיים, לא יפריע. יהודי רק יעזור למדינה, שונאים אותו, לא יעזור שום דבר. זה חוק שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם, למה? אין אף עם בעולם שהקדוש ברוך הוא יסית נגדו, שיסנו אותו, רק עם ישראל. למה השם עשה שיסנו את בניו בכל העולם? כדי להציל אותם מנישואי תערובת. לצערנו הרב זה לא עזר. כמעט כולם מתחתנים עם הגויים, 80% התבוללות באירופה ובארצות הברית, 80%. הגיע ל-80%, אני עד לפני שבוע עוד הייתי אומר 70%, עכשיו פרסמו 80%. היחידים שלא מתחתנים עם הגויים זה החרדים האמיתיים, לא הבלוף. גם אצל דתיים מתחתנים כבר עם גויים. יש איזה דתי, מה שאני קורא דתילוני, אתם יודעים מה זה דתילוני? שעה הוא דתי, שעה הוא חילוני, תלוי, יש משחק, אין משחק. הוא דתי לפי המצבי רוח שלו, דתי לפי דעתי. אז הדתי הזה, יום אחד מודיע לחברים שלו שהוא הכיר מתנדבת בקיבוץ. מגרמניה, נכדה של נאצי. אבל היא לא כמו הסבא שלה. היא בחורה טובה, היא מכבדת יהודים. מכירים את הבלוף הזה או לא? היא מכבדת יהודים. אז אמרו לו החברים שלו, תגיד, מה, אתה השתגעת? אתה דתי, מה? מילא היית חילוני, היית אומר איתך, אני רוצה להתחתן עם גויה, נו, מה נעשה? אבל אתה עם כיפה על הראש, איך זה? מה, תלך עם גויה? מה? אני לא יכול, אני לא שולט בזה. I fell in love, fell, ככה, נפל. אומר, מה אני אעשה? אומרים לו, טוב, לפחות הייתה מתגיירת, חצי נחמה, משהו. איזה מתגיירת? החתונה בגרמניה. אוי ווי, בגרמניה? מה? אומר, לא רק זה. אומר, היא מתעקשת שהחתונה תהיה בכנסייה. יש להם אולם אירועים שם. משפחה שלה נוצרים הדוקים.
אומרים לו, ואתה מסכים? אומר, אין לי ברירה. לא, הם לא, לא, לא שואלים אותי, הם גם משלמים את כל החתונה, הכל. התחילו החברים שלו להתחנן אליו, איך תעשה כזה דבר? מה שלא עושים לא עוזר, הבעל תאווה הזה שכח מהשם, שכח מהעם שלו, רק אכפת לו מהקרס שלו. לא עזר שום דבר. בסוף אמרו, טוב, מתי הטיסה שלך? אומר, מחר אחרי צהריים. אז אמרו לו, טוב, לפני שאתה נוסע, בכל זאת אתה חבר שלנו, ואנחנו גדלנו ביחד, תבוא אלינו הביתה, אנחנו נעשה לך מסיבה קטנה, ניתן לך מתנה מכולנו, וסע לשלום, מה נעשה? אנחנו לא מסכימים ממה שאתה עושה, אבל אנחנו מכבדים אותך כחבר. אמר להם, כל הכבוד, אני מעריך את זה. למחרת, על הדרך לשדה תעופה עם המזוודות, הוא עוצר אצל החבר'ה, אומרים לו, הכנו לך הפתעה, אתה לא תשכח אותנו לעולם. הוא מתרגש, איזה חברים, איזה גברים, החברים שלי. אמר להם, נו, אמרו, בוא, נראה לך איפה זה. בוא, מרים לו, מכניסים אותו לחדר, פתאום הבריון שבחבורה דחף אותו בפנים על הרצפה, בום, דחף אותו, הוא נפל על הרצפה, סגרו את הדלת, נעלו את הדלת, ואמרו לו, עכשיו אתה תתחתן עם הארון. אמר, מה? אני מקווה מאוד שזה בדיחה. אמרו לו, אתה תתחתן עם הגרמניה הנאצית על גופתי המתה. ככה, על גופתנו. אתה לא הולך, לא נוסע לגרמניה, מה יש לי כרטיס? השתגעתם 500 איש מחר מוזמנים לכנסייה. אומרים לו, לא מעניין אותנו. אתה לא יוצא פה מהחדר, יש לך תפילין בארון, יש לך אוכל, יש לך מים, אתה יומיים לא יוצא מהחדר. ויש סורגים, בארץ יש סורגים בחלונות, אין לאן לברוח. הבן אדם התחיל לצרוח, בועט בדלת, תפתחו את הדלת, אני אתבע אתכם, משטרה, מה, צורח, בוכה. ראיתם איך הרב הצדיק יעקב עדס בוכה בכותל בתפילות? זה עוד כלום לעומת איך שזה בכה בגלל הגויה הארורה הזאת שלו. הנאצית. התחיל לצרוח, בועט בדלת, דפיקות, ביתות, תפתחו, תפתחו, שעות. אלה בכלל יצאו מהדירה, סגרו והלכו. למחרת, אחרי שכבר עבר מועד החתונה, עבר עוד יום, להיות על בטוח, הם באו, פתחו לו את הדלת. איכשהו פתחו לו את הדלת, אגרופים, מכות, אבל הם שלושה על אחד. הכניעו אותו, תירגע. אם לא היה אכפת לנו ממך, אז היינו נותנים לך לנסוע. אתם לא מבינים, מה אתם מבינים? רץ מהר לטלפון, טק, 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 מתקשר לגרמניה. איך שהרימה את הטלפון, היא פרצה בצרחות. יהודי מלוכלך. חבל שהיטלר לא גמר את העבודה. התחילה לצרוח. אמרו לי, מה את מתעסקת עם יהודי מלוכלך, בוגדת, איך את לא מתביישת? לא שמעתי בקולם. מלוכלך, חבל שלא שרפו אותך כמו את כל השאר שלך, והתחילה לקלל, רבע שעה היא מקללת אותו. הוא עוד לא הספיק להגיד למה, איך הוא לא הגיע, מה קרה, שום מילה הוא לא אמר. הוא כל הזמן חשב, היא הומנית, היא מודרנית, היא אוהבת. השטויות האלה, אוהבת, לא אוהבת. דם של עמלק זורם בקרבה. בקרבה. הוא ניתק את הטלפון, הסתובב אליהם, אומר, וואי, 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 ממה הצלתם אותי? הוא לא יכל להרים את העיניים שלו מרוב בושה. ממה הצלתם אותי? תחרו את הטלפונים, מה זה? איי, איי, איי. בקיצור, החיים מלאים בניסיונות. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל
לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כי מנסה השם אתכם לראות התשמור מצוותיי אם לא. למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך. הישכם אוהבים את השם או לא? יש פסוקים מפורשים בתורה שכל החיים זה ניסיון. והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. כמו בבית ספר, המורה מנסה את התלמיד. רוצה לראות איך הוא יגיב. המורה אומר, הלוח מלוכלך, ואני עסוק. הוא רוצה לראות מי הראשון שיקפוץ ויגיד אני. כל החיים זה ניסיונות. מבחן שהוא נותן לתלמידים, זה גם כן ניסיון. יש על זה ציון, שכר ועונש. אנשים חושבים שאם החיים שלהם יהיו על מי מנוחות, רגועים, שקטים, אז זה טוב להם. הם לא מבינים שזה טעות חמורה. בן אדם שהחיים שלו מלאים באקשן, עוד ניסיון ועוד בעבר ועוד ניסיון ועוד מכה ועוד אתגר, ועוד צ'אלנג' ועוד אחד ועוד אחד, אין לך יותר טוב מזה. למה? הגמרא אומרת, כיוון שמזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, והקדוש ברוך הוא כבר גזר בראש השנה כמה מזונות יהיה לו השנה, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן את הפרנסה במכה אחת בראש השנה לכל השנה? של מה זה צריך לבוא טיפין טיפין, כל שבוע, כל חודש, עסקה פה, עסקה שם. תן כבר את השנה וזהו. נגזר, לא? אתה כבר כתבת את הצ'ק. אז תן, מה אתה נותן לי קצת קצת? אלא, אני אספר לכם סיפור ואני אגיד לכם מה התשובה של חז"ל. בן אחד בא לאבא שלו, אומר לו, אבא, אני החלטתי לנסוע לטיול עם החברים, לשלושה שבועות למזרח הרחוק. מזרח רחוק, גיהנום קרוב. אומר לו, אבא שלו אומר, מה לך בני במזרח הרחוק? אתה בא ממשפחה דתית, מה לך עכשיו לנסוע שם? אנשים שם אוכלים סוסים, אוכלים כל מיני חזירים ככה, שמנים. שם אתה רוצה להסתובב? הוא אומר, לא, אבא, ג'ונגלים. זה משהו, חוויה. אומר לו, אבא, טוב, אני מצטער לי שאתה באמת רוצה לנסוע לשם, אבל אם אתה כל כך רוצה, אני מכבד אותך, בסדר. אומר לו, אבא, אתה לא הבנת. אני צריך 5,000 דולר מזומן. זאת אומרת, עכשיו אבא גם צריך לשלם בשביל הטמטום שלו. ככה זה העולם. אומר לו אבא, אני מוכן לתת לך את הכסף בתנאי אחד. אומר לו מה? אומר לו שאתה תבטיח לי שאתה מתחיל להניח תפילין. הבן ככה חושב. אומר לו בסדר, הסכם. אומר לו דיל? אומר לו דיל. ככה לוחצים יד. אומר לו הנה התפילין. אבא אומר לו, נתן לו את התפילין אחרי 5 דקות. הלך מצא את התפילין, ניקה את האבק מהבר מצווה, הוא שם אותם ל5 דקות בשביל התמונות. יש הרבה תפילין שזה רק בשביל התמונות, לא יודע בשביל מה שמים בפנים פרשיות בכלל, חבל שיתנו לו סתם 2 קופסאות מקרטון צבוע בלק שחור שיעשה תמונות וזהו, מה מבזבזים $1,000 על תפילין. בקיצור, אומר לו, הנה התפילין, אתה תהיה שבוע שם, תגיד לי שבוע ימים שאתה מניח את התפילין, הנה קח בינתיים $200, תתחיל להסתדר, שתגיע לשם, תגיד לי אחרי שבוע שאתה מניח כל יום תפילין, אני עושה לך העברה בנקאית, Western Union, תלך, תגיד לי איפה אתה נמצא, תלך תיקח את זה באחד החנויות, אתה מזומן. הבן אומר, הכל הולך איתך קשה, אבא, אתה לא יכול לתת לי עכשיו את הכסף. אומר לו, תראה, זה דיל, אתה חייב לעמוד בהסכם.
אומר לו, בסדר, בסדר. נסע. כעבור יומיים, הבן מטלפן, אבא, אתה מכין את הכסף? אומר, הכסף מוכן, מה קרה? אתה הנחת תפילין היום? כן. הנחת אתמול? כן. אתה עומד בהסכם? בטח. למחרת הוא מטלפן, אבא, הכסף מוכן? אומר לו, אמרתי לך שכן, מה אתה בלחץ? אתה לא סומך על אבא שלך? אומר לו, אני סומך, אבל אני לא רוצה שיהיה עיכובים, אני צריך לצאת לג'ונגלים, לא יהיה לי טלפון. הנחת היום תפילין? כן, כבר 3 ימים פיקס, אני מניח תפילין. ביום הרביעי הוא מתקשר עוד פעם. אומר לו, אבא, מוכן? זהו, עוד יומיים אתה צריך ללכת ל... אומר לו, אל תדאג, כבר הכסף מוכן. הנחת גם היום תפילין? אומר לו, כן, ככה עובר שבוע, כל יום הוא מטלפן, אבא, מחר. אומר לו, הנחת גם היום תפילין? אומר לו, אבא, נו מה, זה נודניק אתה. כמה פעמים אתה שואל? בחיים אתה לא בוטח בי. התחיל ככה לעשות לו את ההצגות של כל הנוער, כל אחד חושב שהוא פרופסור. אוף, איזה, זה לא פייר, אף פעם אתם לא בוטחים בי. אבא שלו אומר לו, היה טיפש מטופש, $5,000 בתוך התיק של התפילין. לא פתחת את התפילין. ככה, ככה, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, הברכה כבר מצויה אצלך. הברכה אצלך כבר כל הזמן. אתה לא בא לקחת, מה אתה רוצה? מה זה ניסיונות? כל הניסיונות האלה של החיים. כלומר, הוא נותן לנו ניסיונות. במקום לשמוח, עצובים. אוף, קשה לי, מה? כבוד הרב, מותר לשים את הכסף בתוך התפילין? זה משל, זה לא... אתה באמת חושב שהסיפור הזה היה? אני מתפלא עליך. היית צריך לחשוב לפני שאתה שואל. הרסת עכשיו גם את הסיפור על הדרך. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא מרבה לו בניסיונות. את אשר יאהב השם, יייסרו. מה זה לייסר? מאיפה באה המילה ייסורים? מה זה לייסר בן אדם? שאומרים, למה אתה מייסר אותו? מה פירוש המילה ייסורים? אז ביה שאנשים חושבים לייסר, ליסורים, זה הכוונה לענות. אתה מענה אותו, זה לא נכון. מה זה לייסר? לתת לו שבט מוסר. להעלות אותו על דרך הישר. רופא שחותך לבן אדם את החזה. לוקח סכין, חתך לו את כל החזה. בניתוח. הרופא... מי שלא מבין והוא טיפש, יגיד איזה רופא אכזר, מה זה פה? מתעלל בחולה, מענה אותו. מי שחכם אומר לו, מה? רופא הזה מנסה להציל חיים. הוא מנסה להציל את חייו, מה פתאום מתעלל בו? אז כל דבר יש שתי דרכים להסתכל עליו. השאלה אם המבין, אם הבן אדם מבין מה עומד מאחורי המעשה. כשלא מבינים מה עומד מאחורי המעשה... אז ממילא הבן אדם נראה רע בעינינו, ואז מגיעים למסקנות לא נכונות. מגיעים למסקנות לא נכונות. אנחנו רואים שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא נתן לו 10 ניסיונות. הניסיונות שאברהם אבינו קיבל, קרוב לוודאי שאף אחד מאיתנו לא היה עומד בהם. אפילו לא באחת מהם. מי היה מוכן אחרי 100 שנה שחיכה לילד ואחרי שקיבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא, יהיה לך בן, וכבר באמת נולד לך סוף סוף הבן אחרי שהנשמה שלך יצאה כבר 100 שנה חיכית ונולד לך סוף סוף הבן,
סוף סוף יש לך רגע של עושר בחיים, ואומר לך עכשיו בניגוד לכל מה שהבטיח לך, קח נא את יצחק, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק, ויעלה הוא שם להר המוריה, לאחת הערים אשר אומר אליך, ושחט אותו וכו'. אז עכשיו, יש כאן כמה מדרגות בניסיון. מדרגה ראשונה, קודם כל אם תסכים או לא תסכים. זה כבר מעלה גדולה מאוד שבן אדם יסכים אחרי 100 שנה קיבל ילד. רוב האנשים היו אומרים, אתה יודע מה, ריבונו של עולם, אל תעשה מני צחוק, תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה להרוג אותו, תהרוג אותו. היה מתפרץ כבר, מרוב הזעם. היה אומר, טוב, מה אתה עושה מני צחוק? אחרי 100 שנה סוף סוף נתת לי ילד, עכשיו אתה רוצה להרוג אותו? תהרוג אותו אתה, אני לא הורג אותו. במיוחד אם זה היה גרוזיני. היה גם שובר את השולחן מעצבים. מה זה, אתה נותן משהו טוב ולוקח? איזה מין רבי אתה? כן? יש איזה גרוזיני אחד. הוא הגיע לארץ, אז רצו, עברו לו, ביז'ו, אתה צריך ללמוד לנהוג. זה לא רוסיה פה. אמר, טוב, איפה? אומר, הנה, יש פה טסטר בקריית מלאכי, תבוא. אז הוא בא, אז הוא נוסע במכונית, אז הטסטר אומר לו, אדון שבילי, תפנה בבקשה ימינה. הוא ממשיך ישר. אומר, אתה לא תגיד לי איפה לנסוע. אומר לו, אדון שבילי, בבקשה, תיזהר אור אדום. אומר, בעיה שלהם, שיעשו ירוק. אומר, טוב, אדוני, צריכים להחנות, תיקח רוורס. אני אמרתי לך לא להגיד לי איפה לנסוע. טוב, הוא אומר, בסדר, בסדר, נגמר הטסט. טוב, אומר, עברתי או לא? אומר לו, אנחנו נודיע לך מחר בטלפון. למחרת, הוא נתן לו איזה מספר טלפון, אדון שבילי מטלפן, אומר לו, כן, אומר לו, זה שבילי. אומר, תגיד, אני עברתי את הטסט, אומר לו, אני צר לי להודיע לך, מר שבילי, שנכשלת בטסט. ככה נהיה איזה כמה שניות שקט. אז ביז'ו אומר לו, איפה גר טסטר? תתחיל להגיד קדיש. הטסטר כבר הכין לו את הרישיון עד שהוא הגיע. בקיצור, אף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד בניסיון שאומרים לו, תיקח תינוק, לך תשחט אותו. אני פעם אמרתי לאיזה חילוני אחד, אתה שומר שבת? אמר לי, לא. אמרתי לו, אבל אתה מאמין בהשם? אומר לי, כן. אמרתי, התורה אמת? אומר, כן. אמרתי לו, אז למה אתה לא שומר שבת? אומר, קשה לי. אמרתי, קשה זה לא תירוץ, גם ללכת לעבוד כל יום זה קשה, גם לגדל ילדים זה קשה, גם להתחתן ולשמור על הנישואים שיהיו בריאים, גם זה לא קל. אין משהו שלא קשה בחיים, אין דבר כזה לא קשה, הכל קשה, לעבור דירה קשה, להחליף עבודה קשה, אז גם לשמור שבת בהתחלה קצת קשה, קצת בהתחלה, אחר כך זה נהיה גן עדן עלי אדמות. אומר לי, כן, אני יודע, אבל לא. אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. מה העבודה שלך? הוא אומר, אני ספר, ספר. אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אומר, כל היום עומד, חותך שערות. בניו יורק. כמה אתה מרוויח ביום? הוא אומר, 100 ומשהו דולר. עם הטיפי, 100 ומשהו. כל היום עומד. כואב לו הגב, הברכיים. זה לא קל לעמוד כל היום במקום. אמרתי לו, תגיד, אני יש לי בשבילך עבודה הרבה יותר טובה. אומר לי, מה? אמרתי לו, שעה עבודה 20,000 דולר. אומר, אין כזה דבר, מה אתה רוצה, שאני אסוחר סמים? אמרתי לו, לא, הרבה יותר קל. אומר, מה? אמרתי לו, אני אתן לך כמה שאתה רק רוצה, יש לי רשימה גדולה של אנשים. אני אגיד לך איפה הם יושנים בלילה, עם כתובת, מפה, איפה הם גרים, אתה הולך, אני אכין לך גם מקדח, משתיק, כל, הכל.
אתה תלך לשם, שתי עיריות בראש, 20,000 דולר, אני נותן לך מזומן. תלך לבן אדם השני, כמה שתעשה ביום, 20,000 לראש. אומר לי, מה, השתגעת? איך אני אעשה כזה דבר? אמרתי לו, למה, מה לא בסדר בזה? אומר, זה רוצח, מה? לרצוח. אמרתי לו, נכון, שזה דבר נורא להיות רוצח, נכון? אומר, בטח. אמרתי לו, זה הרבה יותר נורא להיות מחלל שבת. מסתכל עליי, אומר, מה? אתה משווה מחלל שבת לרוצח? אמרתי לו, אני משווה, הקדוש ברוך הוא משווה. למה נתן למחלל שבת עונש יותר גדול משל רוצח? כי בעיניו זה אבון יותר גדול. איך שהוא שמע את זה, אמרתי לו, אתה מסוגל ללכת להרוג תינוק? עכשיו לקחת תינוק, 100,000 דולר, מיליון דולר, אתה מסוגל להרוג אותו? אומר לי, מה פתאום, מי יכול להרוג תינוק? אמרתי לו, לחלל שבת זה עבירה יותר חמורה, חביבי, זה לא צחוק, זה לא צחוק, אנשים לא יודעים מה זה חילול שבת. זה עבירה יותר חמורה, זה ללכת למרות בקדוש ברוך הוא, נותן לך אוכל, חמצן, נותן לך את כל מה שיש לך, אמר לך, אות היא ביני וביניכם, אות, אות. זה כל הקשר שלך איתי, זה מתחיל בשבת. ואתה מחלל שבת? לא סתם יש על שבת סקילה, על רצח אין סקילה. כמה פעמים כתוב בתורה על רצח? 3 פעמים. כמה פעמים על חילול שבת? 12 פעמים. רוצח ששומר שבת נחשב יהודי. פושע. אבל יהודי, מחלל שבת לא נחשב יותר יהודי בכלל. סילק מעצמו את היהדות. אם חס וחלילה הוא נפטר, צריכים לקבור אותו מעבר לגדר. לא יכולים לקבור אותו עם שומרי שבת. כמו גוי, מעבר לגדר. היום נקבר איזה חייל דרוזי שמסר את הנשמה שלו להציל יהודים בארץ. חייל צה"ל. לא קוברים אותו עם יהודים. קוברים אותו במחלקה לחוד, יש בלגן, צעקות בארץ, ויכוחים, מה זה, מסר את נפשו. אז כדי להשתיק את העניין, עשו איזה גדר קטנה ככה. למה? יש הלכה, מה נעשה? אי אפשר ללכת נגד התורה. הם לא מבינים. אם היו מבינים, אז היו מיליון פעמים חושבים לפני שיחללו שבת. רק הם חושבים שזה צחוק. התרגלו. לרצח עוד לא התרגלו, למרות שגם לזה לאט לאט מתרגלים עכשיו בארץ. כל שעה מקרה חדש. אבל עוד לא התרגלו. אם גם לזה התרגלו, אז גמרנו, אדם לא יוכל לצאת מתחת למיטה. כבר היום רוצחים בן אדם על חנייה. מי תפס את החנייה קודם? היום רוצים אחד את השני בכבישים, אם הוא חתך אותו או לא חתך אותו. יש דברים נוראים היום שלא, שאני הייתי ילד לא שמעו על רציחות, לא היה רציחות. שאני הייתי ילד חוץ מכמה עבריינים של העולם התחתון, לא נשמע כזה דבר שיהודי ירצח יהודי. אבל היום איש הישר בעיניו יעשה. הידרדרות מוסרית, אין מה לעשות. בלי תורה אדם מדרדר לשפל שהוא אפילו לא חלם בעצמו שקיים. אתם יודעים מה זה? איזה שפל אדם מדרדר? הגמרא אומרת, אדם נפטר, מגיע ליום הדין, שאלה ראשונה ביום הדין, האם קבעת עיתים לתורה? עוד לא התחיל המשפט, נוחתים עליך עם תורה. שואל, איזה חילוני אחד אומר, רגע, רגע, אני לא מבין. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אחד כמו בן גוריון, שהיה קומוניסט, לא היה דתי, הוא היה ראש ממשלה, שהוא מת, גם שאלו אותו אם הוא קבע עיתים לתורה? למה לא שאלו אותו איך נתת פקודה לראות על יהודים שבאו באונייה מאירופה, באלטלנה, עמד יצחק רבין בחוף הים עם החיילים, אמרת לרבין, תירה על היהודים, תהרוג אותם. ככה אמר החילוני, הוא אמר, את זה צריכים לשאול אותו בשמיים. מה ישאלו את בן גוריון אם הוא קבע עיתים לתורה? הוא בכלל חילוני, מה? קומוניסט. מה זה קומוניסט? אנטי-אל. אנטי-דת.
כל דת, לא רק יהדות, הם בכלל שונאים דתות. אז הוא אומר לו, מה ישאלו אותו קבעת העיתים לתורה? שאלה טובה, הוא שואל או לא? באמת, היו צריכים להתחיל איתו מהדבר הכי נורא שהוא עשה בחיים שלו. איך אתה נתת פקודה שיראו במסכנים האלה שבאו באונייה עכשיו, אחרי כל השואה, אחרי כל מה שהיה, בשביל שרצית שהבריטים, האנגלים לא יכעסו. מה אכפת לך מהאנגלים? עכשיו האחים שלך באים באונייה, אתה יורה עליהם? מילא, תתפוס אותם, תחזיר אותם, או, בסדר, אבל להרוג אותם, לראות עליהם? אז ענה לו הרב, בטח שישאלו אותו את השאלה הזאת. הגמרא אומרת, כל בן אדם שבא לשמיים, כל יהודי, שאלה ראשונה שואלים אותו, האם קבעת עיתים לתורה? למה? אם היית קובע עיתים לתורה, לא היינו צריכים לשאול אותך 99% מהשאלות שעכשיו צריכים לשאול אותך. שומעים או לא? אם היית קובע עיתים לתורה, אתה לא היית מפלצת שיורה על האחים שלך שבאו חודשים באונייה כמו סרדינים. לא היית יכול לראות עליהם. מי יכול לראות על בן אדם אחר מסכן שבא אחרי כל התלאות שהיה לו בגלל עניינים פוליטיים? מי יכול? אתם שומעים? מי היה מגיע למצב כזה? בן אדם שיושב ולומד תורה יכול לרצוח? בן אדם שיושב ולומד תורה, זה מעדן לו את כל התאוות, מעדן לו את כל היצר הרע. הרב שבדרון היה אחד מגדולי הדרשנים של האשכנזים, רב שלום שבדרון. הוא פעם בא לו איזה בעל תשובה לשיעור. הבעל תשובה הזה, הוא בא לשיעור שלו והתחיל ללמוד אצלו כל ערב. פתאום אחרי כמה התקופה שהוא למד, הוא נעלם. יום אחד הוא לא בא, יומיים הוא לא בא, שלושה ימים הוא לא בא. השאל הרב שבדרון, תגידו, מה עם האיציק הזה, הוא חולה? אמרו לו, כבוד הרב, אתה לא תראה אותו בשבועיים שלושה הקרובים. אומר לו, למה? אומרים, יש עכשיו מונדיאל, וולד קאפ, כדורגל. כל לילה יש משחקים, הוא לא יבוא לשיעורים. זאת אומרת, הוא עוד לא לגמרי חזר בתשובה. הוא רגל אחת בתשובה, רגל אחת במגרש. אומר הרב, איפה הכתובת שלו? אמרו לו, את הכתובת. בא, דופק לו בבית. דופק לו בבית, הוא פותח. רואה את הרב הדרשן הגדול אצלו בבית, התעלף. רק רגע, כבוד הרב, אני לא לבוש. רץ מהר לחבות את הטלוויזיה, אומר, אך, איזה תסכול. בדיוק השחור הזה נתן ביתה, אני אפספס עכשיו את הגול. איך קרה לי כזה טרגדיה, הרב הופיע אצלי בבית. אבל מה יעשה? אומר לו, כנס, כבוד הרב, ככה מעמיד פנים של שמח. נכנס הרב. אומר לו, כבודו, היה לו קול כזה ככה, כבודו, מפחיד, כשהיה דורש דרשות, השמה הייתה מזדעזעת. אומר לו, כבודו, לא חש בטוב? אומר לו, כבודי חש בטוב, טוב מאוד. אז למה אתה לא בא לשיעור כבר כמה ימים? אומר לו, כבוד הרב, מה, ישקר לרב? מה יגיד לו? אומר לו, כבוד הרב, אני חיכיתי 4 שנים לרגע הזה, בשעה טובה ומוצלחת, אחרי המתנה גדולה, באווירה חגיגית, התכנסנו כולנו לראות את המטופש הזה נותן חתיכת ביתה באיזה חתיכת אור, וכל העולם מתחיל לפקוט. המשיח הגיע. אומר לו, כבוד הרב, יש עכשיו משחקים, זה מתח. אתה יודע, חיכיתי לזה 4 שנים. אומר לו הרב, איזה משחקים? אומר לו, כדורגל. שואל אותו, מה זה כדורגל? אומר, יש כדור עגול, ויש 11 שחקנים נגד 11 שחקנים, ואתה צריך לבעוט ולהכניס את הכדור לרשת. אומר לו, זה גם אני יכול,
תביא כדור, תראה, אני בועט, תשים רשת, אני אכניס את זה ברשת. אומר לו, לא, כבוד הרב, אתה לא מבין. זה לא פשוט להכניס את הכדור לרשת. אומר לו, למה? אומר, יש בשער שוער. והשוער, התפקיד שלו לעצור שהכדור לא ייכנס לרשת. ויש גם בלמים ומגנים וכל מיני שחקנים שהם עומדים ממול, שאם אתה רוצה לבעוט, הם חוסמים. ואתה צריך לעבור אותם, ואתה צריך בתחבולות להרים עליהם, לעשות להם תרגילים, כדי שקודם כל תעבור אותם, ואז אתה מכניס את הכדור לרשת. אמר לו הרב, עכשיו הבנתי. אומר לו, תדע לך, אדון איציק היקר, כדי להכניס את הכדור ברשת אצל הקדוש ברוך הוא, גם יש שוער ומגנים, קוראים לו היצר הרע. השוער זה השטן והמגנים זה היצר הרע, מלאכי חבלה שמושכים אותך מהשיעור. צריכים לעבור אותם בתחבולות כדי להגיע לשיעור. אז הוא התבייש. איך אומרים, הרב השיב לו בשפתו. אמר לו, טוב, הנה, לבש את הג'קט, אבל וחפוי ראש, והלך לשיעור. הלך לשיעור. אותו רב הזה, רב שבדרון, אמר משל יפה מאוד. הוא סיפר שיש איזה אדם אחד הלך ברחוב יום אחד, פתאום הוא שומע מישהו בוכה מאיזה בית. שומע בכי. הוא ככה שם את האוזן, שומע בכי של תינוק. אתם יודעים, תינוק צורח, בוכה. אז הוא אמר, למה אף אחד לא מרגיע את התינוק? דופק בדלת, לא עונים. דופק, מצלצל, בום, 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 בום. אף אחד לא פותח. אומר, טוב, אני חייב להיכנס. זה פיקוח נפש. הוא עושה ככה, דלת נפתחה. הלו, יש כאן מישהו בבית, שלום, אף אחד לא עונה. הוא נכנס, הולך מחפש את הקול של הבכי. נכנס, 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 הולך אחרי הכל, מגיע לחדר, פותח שם את הדלת, מה הוא רואה? יש שם תלית, תלית על המיטה, והתלית בוכה. התלית בוכה. לא תינוק, זה בכי דומה, אבל התלית בוכה. זה משל, כן? אל תשאל שם איך התלית בוכה. אז הוא אמר, אז הוא אמר, מה את בוכה, תלית יקרה? אז התלית אמרה, בעל הבית ואשתו והילדים נסו לטיול לפיקניק, לשבוע. לקחו צידנית, לקחו כדורים, לקחו מיטות, לקחו הכל, רק אותי השאירו פה. אמר לה האורח, אל תדאגי, תלית יקרה, כל מה שלקחו עוד כמה ימים יחזירו. אבל יום אחד אותך הם יקחו ואת תישארי איתם לעולם. את יודעת מתי? כשירדו לקבר, אל תעטפי אותם ואת תישארי איתם שם לנצח, אל תדאגי. יגיע גם זמנך ללכת לטיול, רק זה יהיה טיול ארוך מאוד. אותי שכחו. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, מה אתה חושב, החיים זה פיקניק? פיקניק. בארץ רבים, תעשו את המשחקי כדורגל במוצאי שבת. שגם הדתיים יוכלו ללכת. צריכים להגיד, צריכים לבטל את זה לגמרי בכלל. כללות, צעקות, בזבוזי זמן, בזבוזי כסף, חילולי שבת, תרבות יוון. במקום הכספים והשוטרים וכל המיליארדים שמבזבזים לבנות את האצטדיונים היוונים האלה, שיקחו את הכסף הזה ויצילו את הילדים מהפשע, מהפשע המשתולל, ממכת הסמים, מה שהולך היום בארץ. נורא והיום. זה יותר חשוב מאשר ספורט. מה יוצא לנו מזה? אבל מי ישמע לי? אני מדבר לקיר הרי. אפילו אף אחד לא מנסה את זה. אני גם לא שמעתי שיש איזה רב אחד בארץ שיעיז בכלל להציע, לבטל את זה, ירגמו אותו באבנים. אתה יודע מה זה חיים בלי ספורט? בעולם של הבלוף?
בקיצור, כל החיים האלה זה ניסיון אחד גדול שמורכב מהרבה הרבה ניסיונות. אחד שאל אותי היום בבוקר אצל רב יוסי שם בארבע כנפות, נכון? זה השם? ארבע כנפות. למה קראתם לזה ארבע כנפות? מעניין. מארבע כנפות הארץ? שם יפה זה. שיפוצו מעיונותיכם לארבע כנפות הארץ עד קצוות תבל, בעזרת השם. בקיצור, אז הבחור שאל אותי, אמר, תשמע, מה נעשה? המשפחה חילונים, לא כולם דתיים, ויש להם מסיבות מעורבות, אומר, ומזמינים, ומה אני לא אלך, הם ייפגעו, אומר. הם ייפגעו. אז אני אמרתי לו, אין להם זכות להיפגע. מישהו שמגיע לו משהו, ולא נתנו לו, יכול להיות שייפגע. מישהו שחף מפשע ופגעו בו, או חשדו בו, או האשימו אותו, אז מגיע לו להיפגע. מישהו שמורד בקדוש ברוך הוא, איזה זכות יש לו להיפגע? מזה שאני לא משתף איתו פעולה. אם אחד הזה עכשיו יגיד, אני רוצה ללכת להתאבד, לפוצץ כמה אנשים במסעדה, בוא לעזור לי. ואני אומר לו, אני מצטער, אני לא רוצה להצטרף אליך, למשימה השפלה שלך. אני הרי חייב לעצור אותו בכל מחיר. גם אם זה אח שלי, מה זה משנה? גם אם זה אבא שלי, חייב לעצור אותו בכל מחיר. לא רק לשבת פסיבי, אבל מילא, אתה לא רוצה להלשין עליו, נו. אבל אתה אומר, אני לא רוצה להצטרף אליך. אני לא רוצה את הדם הזה על הידיים שלי. הוא יכול להיפגע? יש לו זכות להיפגע? שיפגע עד מחר, מה אכפת לי? בן אדם שמארגן מסיבה מעורבת ומורדים בקדוש ברוך הוא, זה נגד כל הכללים. מעולם עם ישראל לא יעיז לעשות כאלה דברים, אתם צריכים לדעת את זה. אני אספר לכם סיפור, בהונגריה היה רב יואל מסטמר, שמעתם עליו? אנחנו מדברים לפני הרבה הרבה שנים שהוא היה מאוד צעיר. היום כבר הוא נפטר הרבה הרבה שנים. והוא היה אז הרבה הרבה יותר צעיר, זאת אומרת הוא היה רב בתחילת דרכו, מהונגריה, שם זה סטמר התחיל. אז יום אחד מישהו אמר לו, לראשונה נפל דבר פה בקהילה היהודית בהונגריה. מה? מישהו מהקהילה עושה חתונה מלכותית, העשיר הגדול, והולך להיות ערבוביה של גברים ונשים. לא ריקודים כמו של היום, חס וחלילה. ככה כל אחד בחצי ערום וכמו בעלי חיים, ככה מזיזים את הגוף. לא, היה קצת יותר סולידי. וגם אני ראיתי תמונה של הבחורות בהונגריה, של השומר הצעיר, שהיו קומוניסטים, שונאי דת. שומעים? הם התחילו את כל הקומוניזם הזה של הקיבוצים וזה בארץ, השומר הצעיר, שהקשר בינם לבין דת פשוט לא קיים, לא מקרי, לא קיים. וראיתי סרט וידאו של בחורים ובחורות מהשומר הצעיר רוקדים הורה בשנת 1933, יש לי את זה במחשב בבית, סרט בשחור לבן. סרט מימי אנטיוכוס, 80 שנה כמעט. הם עומדים, בחור, בחורה, בחור, בחורה, במעגל, ככה כולם חובקים, והולכים 10 צעדים שמאלה, 10 צעדים ימינה, שרים כל מיני שירים של הגויים, עם מילים בעברית, ואני מסתכל ואני אומר, ריבונו של עולם, תראה את הכופרות האלה שכופרות בהשם, כופרות בתורה, כופרות ברבנים, עושים צחוק מהרבנים הגדולים שהיו אז באירופה, אבל תראה איך הם לבושות, כל אחת היה לה חצאית מטר רוחב, מטר, כל הגוף מכוסה, ג'קטים, לא רואים אינץ' מהגוף שלה מבחינת צניעות. זאת אומרת, בלי קשר לדת, הרי הם היו שונאי דת, אבל היה לה נשים, היה להם כבוד. אמרה, אני אישה, איך אני אסתובב ברחוב ככה? אפילו שהייתה אנטי דעת, זה לא כבר עניין דתי פה. היו לבושים צנוע. שאמר רבי יואל, שעומדים לעשות חתונה מעורבת פעם ראשונה לפרוץ גדר, הלך, עמד שם בדלת של החתונה. כל מי שבא, היה צועק,
חילול השם, זה פשע נורא. הלכו קראו לאבא של הקלה, שזה הגביר, היה לו בתי דפוס, היה איזה עשיר גדול בהונגריה. והוא, תבינו, שומר שבת, יעני דתי קורא לעצמו, אבל מהמודרנים שמתחיל להתקלקל. העולם מלא בכאלה, לצערנו הרב. הם מצאו מילה ופותרים את עצמם מהחיובים של התורה. אני מודרן אורתודוקס. מילה אחת, והנה 50% מהתורה ירד. זה מותר לי, זה מותר לי, זה מותר לי. זה אני לא מקפיד, זה אני לא מקפיד. הכיפה ממידה 7 ירד למידה 1.5. לפעמים זה נעלם בין השערות, הוא צריך זכוכית מגדלת. איפה מסתתרת לי הכיפה? כן? בקיצור, בקיצור, אז הוא עומד שם והוא היה קנאי מאוד להשם, רב יואל מסאטמר. אז הוא צעק, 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 הלכו קראו לאבי הקלה. הוא יורד למטה, אומר לו, כבוד הרב, אם אתה לא תסתלק מפה, אני אקרא לבריונים שלי שיסלקו אותך בכוח. אתה מפריע לחתונה, זה אירוע פרטי. אל תפריע. אומר לו, אתה רוצה לזרוק אותי? אתה תזרוק אותי, אין בעיה. תרביצו לי, תזרקו אותי, אז אני לפחות יהיה פטור מלמחות. אבל אתה, עד שתזרוק אותי, אני פה מקיים מצווה, הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אני מוחה. זה חיוב שלי מהתורה. בקיצור, ראו ככה, הוא לא ויתר. מה, תהרוס לנו את האירוע? זרקו אותו משם בכוח. הוא רק אמר לו, אתה תזרוק אותי בכוח, אתה תצטער על זה, שלא תחשוב. והוא אמר לו, בסדר, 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 נדבר אחר כך. טוב, עשו את החתונה. בשעת לילה, אחרי שהחתונה נגמרה, שלחו שליח לאבי הקלה, קרתה תקלה רצינית מאוד בבית דפוס. יש להם הזמנה גדולה שהם קיבלו, של ספרים, והמכונה נתקעה. ועכשיו זה יכול לגרום להם נזק עצום. אמרו לו, אנחנו לא יודעים, אנחנו חייבים שתקבל החלטות, אתה חייב לבוא. אומר, אני עם הפפיון של החתונה. אומרים, אין כאן מי שיקבל החלטות, לא רוצים לשבור לגמרי את המכונה. זה לא כמו היום, הכל אינטרנט, טלפונים, קסטמר סרוויס. עולם אחר היה, מדובר פה לפני 70-80 שנה. אז ההוא בא. אולי, לא יודע, אולי היה לו עגלה וסוס, אולי היה לו איזו מכונית מצ'וקמקת, לא יודע. הוא הולך למפעל, ומשהו שם נתקע, זה חתיכת בד נתקעה בשיניים שם, והיא לא נותנת למכונה להסתובב. והוא ככה, והוא מביא מטטה, זה מרביץ, זה מתקן, זה ככה, פתאום הוא הכניס את הראש שלו. אמר, רגע, רגע, אני אמשוך את זה. הוא לא ידע שהמכונה עדיין בעון. איכשהו משך את זה, זה התחיל, איך שהוא הוציא חלק מזה, זה פתאום משתחרר, משך לו, משך אותו בפנים, נתקע, החליפה שלו נתקע בשיניים שם, משך אותו לבפנים, לא עלינו, איזה מוות נוראי. המכונה תחנה אותו כמו מטחנה של בשר, הוא יצא מהצד השני. אתם יודעים שם, הכל שיניים, גלגלים. תחן אותו, הוא יצא כמו מטחנה של בשר. זה החתונה המעורבת הראשונה שהייתה בהונגריה. היום, מי יושב וצועק? בא, בא, בא. אני אמרתי פעם לאיזה זוג חילונים, הם באו לשלום בית, הוא מבזה אותי, הוא מרביץ לי, היא לא מכבדת אותי, היא לא מבשלת, היא לא מנקה, זה, מאשימים אחד את השני בכל מה שרק אפשר. שומעים? מחילה, תודה. אומרים, איך נעבוד על שלום בית? אמרתי להם, תלכו לחתונה חרדית. אמרו, מה? מה לנו ולחרדים? אמרתי, אתם תלכו לחתונה חרדית, תראו איך אתם תהיו זוג יונים. אמרו לי, למה? אמרתי, בוא אני אגיד לכם למה. יש איזה זוג הלך לחתונה חרדית. קודם כל, עד שהאישה התגנדרה בבית, בעלה כבר קילל אותה 70 פעמים. אוף, נמאס לי כבר 3 שעות עד שאת מוכנה, צעקות, נובח בבית, כבר חצי קופסה סיגריות הוא גמר,
עצבני, כן? עד שבסוף הגברת מגונדרת באה על זוג מקלות ככה, 7 מטר גובה, מגדלי התאומים, ככה היא הולכת עם החצאית הצמודה, בקושי יכולה להזיז את הרגליים, גמרה חצי בקבוק בוסם על עצמה, 3/4 מהספרי כבר על הראש, הפייטים כל אחד במקומו, ואיכשהו הצליחה להיכנס למעלית. בדרך למטה כמובן הוא ממשיך עם הקללות, כמה בוסם שם, תרקת אותי, טוב. אני מספר לכם מה הולך היום בעולם, במקרה ושכחתם. נכנסים לאוטו, תנמיך, תחליף את התחנה הזאת, משה אל תעצבן אותי, אני אבכה בגללך, האיפור ימרח לי, אם הייתי יכול הייתי הורג אותך פה, אם לא הילדים את כבר מזמן לא היית נושמת. מגיעים לחתונה חרדית, יוצאים כמו ביל קלינטון ואשתו אחרי מוניקה, יוצאים ככה לתקשורת, יוצאים ככה, ככה באווירה רשמית, מגיעים לכיוון החתונה, רק הם לא ידעו שזו חתונה חרדית. הנה, טלפון קיבל קלינטון. נכנסים, פתאום עומד סדרן, אומר, גבירתי לצד ימין, אדוני לצד שמאל. אז הם אומרים, מה זאת אומרת? אומרים, מה, זה חתונה חרדית. נו, אז מה? אומרים, זה חתונה מופרדת. נשים לחוד, גברים לחוד. מה? מה, אני לא אהם בעלי עכשיו שעתיים? אומרים, מה, כן, זה נשים לחוד, זה מה, לא נשב ביחד? מה פתאום? משה, בשביל מה באנו? למה לא אמרת? מי זה החבר הזה שלך? מה, הוא מטומטם? מה הוא עושה חתונה חרדית? מה זה, זה מופרד? מה פתאום? אני רוצה לשבת עם בעלי. בוא נה, אדוני, כמה יעלה לי? תושיב את אשתי לידי. תוך דקה נהיו זוגיונים. תוך דקה, שני שנייה, הוא אמר לה, אם הייתי יכול, הייתי חונק אותך. רק הם הגיעו למקום של חרדים, יש ביניהם משהו משותף שמאחד אותם. הסלידה מן הדת. או פתאום הם רוצים לשבת ביחד. בבית הם כל היום, הוא בחדר, היא שם, הוא באינטרנט, היא שם. היא באה, הוא הולך. היא הולכת, הוא בא. אבל פה, סגולת קסמים. הוקוס פוקוס, עוד החתן וקלה לא הגיעו כבר. הם כבר זוג יונים. שומעים? עד כדי כך שהוא אומר לה שהתחילו עוד אישה מה בהר אהוד. הוא אומר, בואי נתחתן מחדש. נחדש את הברית בינינו, כן? איי, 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 איי. זה הבלוף, הבלוף. טוב, נחזור לעניין. כשמסתכלים בתנ"ך, רואים דבר מאוד מעניין. כל אלה שהם הדמויות שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה אהב אותם, סבלו הכי הרבה בחיים. סבלו בחיים מאוד. נוח, איש צדיק תמים בדורותיו, היחיד בעולם ששווה להסתכל עליו, ונוח מצא חן בעיני השם. אף אחד אחר לא מצא חן בעיני השם חוץ מנוח והבן שלו שם. שני אנשים בכל העולם, מיליונים של רשעים, מיליונים של סדום ועמורה, של עובדי אלילים, של אנשים חסרי תוכן. נוח היחיד, מי סבל הכי הרבה? נוח. 120 שנה פועל בניין. הום דיפו, לך תביא קרשים, תבנה, תצבע, תעשה. 120 שנה הוא עובד בחינם, נוח. בונה טבע. אחר כך שמו אותו בייביסיטר של חיות. הוא צריך להאכיל את הקנגרו, להאכיל את הזברה, הזברה תתכופפי כבר, הטווילה, תתכופפי. עכשיו הג'ירף לא רוצה להוריד את הראש, והנוח עולה על סולם, בלגן, כן? עד שכבר פעם אחד איחר לאריה, נתן לו אריה זה, עשה אותו צולע. בקיצור, נוח, לא היה לו חיים קלים. עוד בסוף יום אחד הוא שתה קצת יין,
עשה קצת לחיים, פתאום מה קרה? הבן שלו חם סרס אותו, שלא יוכל להביא ילדים. בקיצור, נוח חי בסביבה מלאה ברשעים. איזה חיים היה לו? לא, לא, לא פיקניק. אברהם אבינו, אברהם אבינו צריך לצאת למלחמה עם המלאכים, נולד לו בן ישמעאל, יש עונש יותר גדול? ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, רוצח, מלסתם את הבריות, כל מה שאתה רק רוצה. אין לו ילדים כל כך הרבה שנים, הוא עבר הרבה איסורים, הולך לפרעו עם שרה, לוקחים את אשתו ממנו. יצחק גם כן, חפר בארות, באים כל הגויים, אבי מלך וצבאו שם, חוסותמים לו את הבארות, הגלו אותו, הוציאו אותו לגלות, אמרו לו, אתה יותר מדי עשיר, היי, ג'ו, יהוד, יותר מדי עשיר אתה, אתה מתחיל לעצבן את קדאפי, תעבור לאיטליה. טוב, תנו לי שנה למכור את כל הבניינים שלי, מה פתאום? יש לך 20 יום לעזוב את טריפולי. קום, תלך. כל מה שבנית, הכל הלך לקדאפי. על זה באום עוד לא עושים עכשיו ועדה. להחזיר ליהודים את מה ששדדו מהם. הפרסים, יום אחד חומני חזר. לקחו להם הכל, בניינים, כל מה שהיה להם. נשאר הכל שם. ככה המציאות של העולם. אנשים היו עשירים במקום מסוים, יום אחד גירו ספרד, לא היה ככה. גירשו את כולם. אז גם את יצחק, גירשו אותו, אומרים לו, ניפרד, אתה לא יכול לגור פה. מסכן, צריך ללכת עכשיו להתחיל. נולד לו בן עשיו, עוד ממאי אמו, כבר רשע. זה נדיר, בדרך כלל ילד נהיה רשע בגיל מסוים. פה כבר נולד רשע. בקיצור, גם החיים שלו לא היה פיקניק. יעקב מסכן, הבן האהוב שלו, החיים, האור של החיים שלו, בגיל 17 נעלם. חיה רעה טרפה אותו. יש טרגדיה יותר גדולה מזאת? כתוב, מי שקובר את בניו לא עלינו, אינו רואה פני גיהנום. לקבור בנים, יש לך סבל יותר גדול מזה? זה לא רק היום של הקבורה, זה מה שאחרי זה. בארץ יש כמה מאות הורים בארץ, בישראל. כל יום, לא תאמינו, לא תאמינו, ביום זיכרון לפני שנתיים, מישהו שלח לי סרטון באימייל, ששמו בטלוויזיה הישראלית, על ההורים השכולים במדינת ישראל. מראים שם בסרט עשרות של עשרות של הורים, שמה הם עושים מאה שהבן שלהם נהרג במלחמה, לא עלינו, מסכנים. מת להם בן במלחמה, מלחמת יום כיפור, מלחמת ששת הימים, מלחמת שלום הגליל. מתו מעל 23 אלף חיילים עד היום במלחמות. אז מה הם עושים? כל יום הם באים לבית קברות מהבוקר עד הלילה ויושבים שם ליד הקבר. אתם מאמינים כזה דבר? הם לא מתוששים. איך זה דבר כזה? לא, בחיים שלי לא האמנתי שאני אראה כזה דבר. ועובר שם הכתב ומראיין אותם. והיה שם איזה אבא אחד, איך שראיתי אותו לא יכולתי שלא לפקוט. אומר, אני חצי יום פה, חצי יום בקבר של הבן שלי השני, שם. הם לא יכולים להתאושש. אני אמרתי לעצמי, חבל, אם הייתי מכיר את ההורים האלה, הייתי הולך באופן אישי לבית שלהם מאחד לאחד, לא עוזב אותם עד שהייתי מראה להם, הבן שלך או שהוא בגן עדן או שהוא כבר חזר בגלגול, מה אתה יושב בוכה סתם? החזירו אותו כבר לעולם בגוף חדש, יכול להיות שהבן שלך כבר איזה מלך באיזשהו מקום עכשיו, נסו עם ילדים, מה אתה יושב 20 שנה עורק את עצמך פה? אבל הם לא יודעים תורה, מה הם יודעים מסכנים? הוא חושב, זהו, הוא מת, נגמר. הוא לא מבין שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא מיד שלח אותו כבר בגלגול מיד למחרת. הכניס אותו למקום אולי יותר טוב, אולי בכלל יושב לומד תורה עכשיו, אולי הוא כבר נהיה איזה רב גדול גם. אני לא יכול לדעת, אולי הוא בגן עדן, אולי הוא מהרוגי מלכות, אולי כיוון שהוא היה צעיר ולא הספיק לחתור, ומסר את נפשו להגן על המולדת, אז אדרבה, יכול להיות שהוא כבר בגן עדן, אז מה אתה יושב בוכה?
אם היינו שולחים לך דקה לראות איך הבן שלך מתענג עם הקדוש ברוך הוא, היית יושב ליד הקבר לפקוט? לפעמים הבורות גורמת לסבל סתם, אנשים סובלים לה שהם לא יודעים. אף על פי כן, לא משנה, זה כאב לב שאין דוגמתו. הגמרא אומרת, רבי יוחנן היו לו 10 בנים. כל 10 נפטרו. שנפטר האחרון, הוא לקח את השן שלו, והוא היה הולך לניחום אבלים. כל מי שהיה יושב אבל, הוא היה בא אליו, אומר לו, אתה קברת 1, אני קברתי 10. אל תשבר, העולם הזה זה זמני, זה ערף עין, עוד לפני שאתה תרגיש הוא נגמר, אל תשבר. ובדרך כלל למציאות של העולם, צרת רבים חצי נחמה, למרות שזה לא אמור להיות ככה, אבל מציאות של העולם שבן אדם בצרה והוא שומע שכולם מסביבו גם כן בצרה, זה קצת מנחם אותו. למה? אנחנו משתתפים כולנו בצער. אין מה לעשות. זה דרך אגב הסוד גם של ביקור חולים. כל אחד לוקח 1/60 מהמחלה של החולה שבאים לבקר אותו. כתוב רבי עקיבא אומר בגמרא, מי שיכול לבקר את החולה ולא מבקר אותו, זה כאילו ששופך את דמו. למה? רבי עקיבא באמת הלך לבקר איזה חולה, והחולה הזה אמר, חיית אותי, החזרת אותי לחיים. אז רבי עקיבא יצא מהביקור חולים ואמר, איך אפשר שלא לבקר את החולה? הרי זה מחיה אותו, מסכן הוא שם לבד, בודד ומדוכה. יש איזה בית חולים, היו שם שני חולים שוכבים אחד ליד השני. אחד ליד החלון, והשני בתוך, באמצע של החדר. ושניהם ככה משותקים, רק את היד יכולים להזיז. וזה שליד החלון כל הזמן אוכל לשני את הלב. אומר לו, מוישלה, אתה לא יודע איזה יום יפה בחוץ היום. איזה שמש, יש כאן ברבורים פה באגם. ההורים הביאו את הילדים שלהם בפארק. כולם, תראה, רצים, ילדים, כנראה שזה חג היום. וזה מבפנים, אומר, צפר לי מה עוד יש בחוץ. אומר לו, וואי, זה עכשיו עבר איזה אחד עם סוס. כל יום ממציא לו סיפורים. והוא מבפנים אוכל את הלב, אומר, תראה איזה מזל יש לי, אני שמו אותי בפנים, והוא שמו אותו ליד החלון. טוב. עכשיו, כל פעם ההוא שליד החלון, כל כמה זמן מקבל סיג'ר, התקפה. אז הוא מקבל התקפה, אז ההוא שבפנים לוחץ על הלחצן חירום, אז מהר הרופאים רצים לחדר, מחיים אותו, נותנים לו איזו זריקה, וככה אחרי שעה הוא מתעורר. יום אחד ההוא נמאס לו כבר, אומר, אני מתי אקבל את החלון? אומר, בפעם הבאה שהוא מקבל סיג'ר, אני לא לוחץ, עושה את עצמי נוחר. טוב, איך שההוא ככה התחיל לפרקס, זה התחיל לנחור, ככה. שמע ישראל, עושה קריאת שמע על המיטה, הוא עסוק, נרדם. פתאום האחות נכנסת לחדר, הוא בכלל מת, כבר מת. היא באה אליו, נחום, קום, נחום תקום. מה קרה? עושה את עצמו, שחקן. לא ראית שמוי שלם, מפרקץ, צועק, מה? מצטער, הייתי יושן, מה קרה לו? נפטר. ברוך דיין האמת. רגע, לפני שאתם מוציאים אותו, ישר הוא ניגש לביזנס. אני מעכשיו קורא, איך אומרים באנגלית, I call first. תעבירי אותי לחלון. לפני שאתם מביאים חולה אחר, אותי תדחפו לחלון ואת המיטה שלא תעבירו לפה. אומרת האחות, ביג דיל, אתה רוצה לי החלון, נעביר אותך לחלון. מה הביג דיל? טוב, באמת, אחרי שהוציאו את הגופה של ההוא, הביאו, דחפו אותו לחלון והזיזו את המיטה. ההוא בא מהחלון, מחפש את הרבורים. מה הוא רואה? מסדרון של הבית חולים. עוד קומה בבית חולים, סתם מסדרון, דלתות. הוא אומר, איפה האגם? איפה הסוסים? הוא קורא לאחות, הוא אומר, מה הולך פה? זה כל יום, מספר לי, מה, מכוניות, אנשים, תהלוכות.
שמש, מה העולם? מה זה המסדרון הזה, המגיל הזה פה? אומרת לה, אדוני, על מה אתה מדבר? אומר, מה, אני חשבתי שיש נוף וזה. איזה נוף, אתה בבית חולים, מה נוף עכשיו? והוא מת על סתם, הוא אכל לו את הלב. בקיצור, שכחתם כבר מרבי יוחנן. הגמרא אומרת, 10 בנים נפטרו לו, הוא לא איבד את השפיות. לקח את השן, הלך ממקום. יום אחד, החברותה שלו נפטר, איש לקיש. היה לומד איתו ברצינות, תורה, מקשה עליו קושיות, היה נותן לו טעם בלימוד. מהרגע שנפטר לו החברותה, הוא התחיל להשתגע. או חברותה או מיטותה. אמר, אין לך חברותה, עדיף מוות. עמדו כל חכמי הדור לקרוא עליו תהילים. למה הם קראו עליו תהילים? בואו נראה אם אתם יודעים למה. היינו חושבים שקראו עליו תהילים שיבריא. מסתן, הוא השתגע, הוא לא מתפקד. קראו עליו תהילים שימות. ידעו, גם אם אנחנו נקרא עליו תהילים שיבריא, איך שיבריא לשעה, הוא יברר עוד פעם שנפטר החברותה שלו, עוד פעם השתגע. כי אין לו חיים בלעדיו. אז מה אמרו? אז אמרו, בוא נתפלל שהשם ייקח אותו לגן עדן, וכך היה. תראו מה זה החשיבות של התורה בעיני מי שבאמת יודע מה זה תורה. בקיצור, אז על החתונות המעורבות האלה, נכון שהקהילה פה מעורבת בכאלה שהם יותר דתיים וכאלה שהם פחות דתיים. אסור לעשות חשבון לאנשים על חשבונו של הקדוש ברוך הוא. אסור, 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 אסור. הקדוש ברוך הוא בא לפני אבא שלך ואימא שלך והילדים שלך והדודים שלך ונשיא ארצות הברית ונשיא בלגיה והשריף ומי שאתה רק רוצה. ברגע שיש מישהו אחד בעולם שבא בעיניך לפני השם, יש לך בעיה חמורה מאוד ביסודות של הדת, ביסודות של האמונה. אתה לא מאמין אמיתי בקדוש ברוך הוא. כל הזמן אומרים, שיביתי השם לנגדי תמיד. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. מה זה, זה הכל שקר? יש איזו אישה אחת בשואה, מעשה שהיה. היא החזיקה את התינוק שלה, והנאצי הזה בא, והיה הנאצי מחלק את האנשים, מי הולך ימין, מי הולך שמאל, והיא אמרה לנאצי, בוא, בוא, חתיכת מפלצת שכמוך, בוא תהרוג את הילד, בוא. אז הנאצי לא פחד שאולי זה איזה מלכודת או משהו, אומר לה, מה זאת אומרת? למה את רוצה להרוג את הילד? אומרת, אני מעדיפה שהילד הזה ימות עכשיו, מאשר ייפול בכנסיות, בבתי יתומים שלכם, הנוצרים. תהרוג אותו עכשיו שימות זכאי. הוא אמר, כן, את משחקת אותה גיבורה, הוציא את הסכין שלו, הרג את הילד. ככה היה. תינוק, ילד קטן, בן שנה, שנתיים. אז עכשיו היא הייתה ברחוב ככה ובוכה. בוכה, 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 בוכה. מה היא הייתה אומרת בבכי שלה? היא אמרה משפט כזה, היא אמרה, ריבונו של עולם, עד היום אהבתי אותך, אבל אהבתי גם אותו. האהבה שלי אליך לא הייתה שלמה, כי זה התחלק בינך לבינו. עכשיו סוף סוף זכיתי שהאהבה שלי היא רק אליך. שמעתם כזה דבר? בן אדם רצחו לו עכשיו את הילד, במקום לקלל ולגדף, כמו שעושים כל מיני אנשים שמפסידים $100, הם כבר מגדפים את השם, לא עלינו. $100 מפסידים, מתחילים להתלונן. היא הרגו לה עכשיו את הילד, היא בשואה, נהרסו להם החיים, הם היו חיים בארמונות, פתאום הפכו אותם לעבדים, לקחו להם את התנאים הכי מינימליים של החיים בכלל. האנשים היו ברכבות, יומיים, שלושה בלי שירותים, לא עלינו, מה הלך שם. הפשיטו אותם ערומים, עמדו כולם אחד ליד השני, הרב שלך עומד לידך ערום, הרופא שלך, כל האנשים הכי חשובים של הקהילה, הורידו אותם עד אפר. ויש כאלה רגע לפני המוות עוד רקדו. אשרינו מה טוב חלקנו. למה יהודי אמיתי
יודע כל החיים פה זה ניסיון והכנה לחיי הנצח. אבל לפעמים הניסיון כזה קשה, חייבים לעמוד בו. למה? אם לא, אתה יכול להפסיד כל כך הרבה אם אתה נכשל בניסיון. היה מעשה עם תלמידי ישיבה. הנאצים אמרו להם, רבותיי, אתם לפני שאתם נכנסים למקלחות, את הבגדים שלכם תתלו פה על הווים, יש כאן קולבים על הקיר. ליד כל קולב יש מספר. כל אחד יזכור איזה מספר הבגדים שלו. כשתצאו, תדעו איפה לקחת את הבגדים. מה, למה הנאצים סיפרו להם את הצ'יזבט הזה? הרי אף אחד לא יצא משם, כל הזמן אש יוצאת מהערובה שם. עשן. אז מה, למה אמרו, כל עוד אנחנו נותנים להם תקווה לחיות, הם לא יתמרדו. הם יגיעו, אולי באמת ניצא, הנה תראה, אומרים לנו הבגדים, תקפידו שלא תשכחו את המספר. אבל איזה נער אחד מההייסקול, מהתיכון, מישיבה, אמר לחברים שלו, רבותיי, אתם כולכם יודעים שמפה אף אחד לא יוצא, נכון? אנחנו לא מטומטמים, ראינו כבר מה קרה בשנים האחרונות פה בגרמניה. אמר להם, יש לנו עכשיו הזדמנות לעשות מעשה הכי גדול שעשינו בחיים שלנו. אומרים לו, מה? אומרים, אתם רואים מה עשו המנובלים האלה? לקחו את הפרוכת, כתוב, זה השער להשם צדיקים יבואו בו. תעלו את זה בפתח לתאי הגזים. לעשות צחוק מהיהודים, הנה, זה השער להשם, הצדיקים נכנסים בו לכבשן. ככה עשו. אמר להם אותו צדיק, חיים בעולם הזה כבר אין לנו. כבר במילא הפסדנו הכל. עוד שנייה כבר לא נהיה בחיים. לפחות בוא נראה לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו מאמינים בו וכמה אנחנו אוהבים אותו ואיך אין לנו בלב שום דבר נגדו על הניסיונות שאנחנו עוברים. אומרים לו, אז מה אתה מציע? אומר, נעשה מעגל ונתחיל לרקוד. ועכשיו הם בכלל ערומים מסכנים, הורידו כבר את הבגדים, תעלו על הקולבים. אומר, בוא נתחיל לרקוד. אמרו, בסדר, מי איתי? כולם הסכימו, כל הישיבה. נתנו ידיים והתחילו לשיר, אשרנו מה טוב חלקנו, ככה שרים בכל רם, והגרמנים מחשימם. הם לא האמינו מה הולך פה, מה זה עכשיו התחילו אלה לשיר. אז בא הגרמני, המפלצת הזה, התחיל לצרוח. תפסיקו שאני יורה. אז אמר לו הצדיק הזה שירגן את הכל, אמר לו, הלוואי שתירא. מה השארתם לנו בחיים? תירא, לפחות תצילו אותנו מהסבל. עכשיו הוא לא יכול לראות על דעת עצמו, קורא למפקד שלו. גם הוא אותו דבר, קורא למפקד שלו. בסוף הגיע המפקד הראשי שם. אומר להם, מה זה? אומרים, תהרגו, נו, תראו בנו. אמר להם לחיילים, הם לא ימותו היום. שמעתם? אמר להם, תתלבשו מהר, אתם לא הולכים בפנים. ככה היה. אתם רוצים למות? נראה לכם, אתם לא תמות. שלח אותם למחנה עבודה. הוציאו אותם, שליש מהם ניצלו מאחרי המלחמה ובאו לארצות הברית. הם כבר היו עבודים. השאר בסופו של דבר גם נפטרו, לא עלינו. אבל השליש מהם ניצלו, הקימו משפחות, הקימו ילדים. אתה לא יכול לדעת, אולי הנכדים שלהם זה רבנים גדולים היום. אני פעם הכרתי אחד שהגיע לארצות הברית, אז הוא היה קרוב ל-90. הוא סיפר לי איך הוא ניצל. הוא אומר, הנאצי אמר לו, תפסיק לשיר. אמר, מה מפריע לך שאני שר? אני עובד ושר. והיה קור נורא. אמר לו, תפסיק לשיר. אמר לו, לא יפסיק. אמר לו, אם אתה לא תפסיק לשיר, אני אתן לך עכשיו לחפור לעצמך קבר ואני אקבור אותך חי. אמר לו, תעשה מה שאתה רוצה. שומעים? תעשה מה שאתה רוצה, אני לא מפסיק לשיר. אמר לו, אני לא מפסיק לשיר. אמר לו, תתחיל לחפור. חפר, חפר, וממשיך לשיר.
אמר לו, תוריד את הבגדים. הוריד את הבגדים. הוא אומר לו, גם את התחתונים תוריד. הוריד. תוריד את זה. היה לו ציצית. תוריד את הציצית, אומר. הוא לא יודע מה זה ציצית. אומר לו, מה זה זה? תוריד את זה. אומר לו, לא, את זה אני לא מוריד. אז הוא אמר לו, הנאצי, מה זה את זה? אתה כבר ערום, מה? תוריד גם את זה. אומר לו, לא, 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 זה אני לא מוריד. אומר לו, מה זה זה אתה לא מוריד? למה זה חשוב לך לא להוריד את זה? אומר לו, זה אני שם בגלל זה שברת העולם אמר לי לשים, והוא זה שגם ידון אותך על זה שאתה רוצח אותי. זה אני לוקח איתי. עכשיו עומדים שם כל האנשים. עכשיו הגרמני הזה נכנס לדילמה. למה? נכנס בו פחד. המפלצת הנוראית הזאת פחד על העתיד שלו מהקדוש ברוך הוא. תראו מה קרה פה. מצד שני האגו שלו, הכבוד, שהוא, מה, היהודי ינצח אותי בוויכוח? אז הנאצי הזה מה עשה? אמר לו, טוב, אני רואה שאתה משוגע, אין טעם אפילו לבזבז עליך כדור. תתלבש ולך לעזאזל, ככה אמר לו. וככה הוא ניצל והגיע לאמריקה, סיפר את הסיפור שלו, מראה לי ככה את המספר, אומר לי, אף פעם אל תשכח. ובסוף הוא בא לאמריקה, התחתן מחדש, והבנים שלו, מהניסויים החדשים, היו לומדים בבורו פארק, יש איזה מקום נקרא חתם סופר. והוא אומר לי, היה כל כך גאה, הבן שלי הזה רע, והבן שלי הזה רע, והבן שלי הזה לומד צעיר. זה מדהים איך לפעמים בן אדם שהשם מציל אותו, ברגע שהוא עומד בניסיון, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה, עמדת בכזה ניסיון, ניתן לך עוד כך וכך שנים. אני סיפרתי פעם את המעשה עם ויניגר, הילד, שאחרי המלחמה האמריקאים והרוסים באו לשחרר את המחנות, היה שם ילד יהודי אחד, ויניגר, צעיר ילד, שהוא היה רץ ביער שם, והיה רץ אחריו, לא, הילד הגרמני, הילד יהודי גרמני, והחייל האמריקאי קראו לו ויניגר, היה רץ אחריו. והיהודי פוחד, מה עכשיו, גמרנו עם הנאצים, זה עכשיו החייל הזה רץ אחריי. אז הוא היה מדבר איתו ביידיש, אומר לו, עצור, אני גם יהודי, ככה מראה לו את הציצית, חייל אמריקאי, גר במנהטן, הוא היה אז חייל במלחמה, אומר לו, לאן אתה רץ? הוא אומר לי, אני חבאתי מנורה חנוכיה של ההורים שלי פה ליד אחד העצים, לפני שלקחו לנו את כל הבית. ככה הוא חפר, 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 מצא מנורה ככה, מכסף, משהו אנטיקה גדול, יפה, הוא הוציא את זה, ניקה ככה את החולות, והילד היה בוכה, והחייל הזה בא, אמר לו, מה, איפה תלך עכשיו? איפה המשפחה שלך? אמר, הרגו את כולם. אמר לו, ויש לך בית? מה, יש לך מקום? לאיפה לא? אומר, איזה בית? לקחו לנו הכל. אז מה אתה עשה? אומר, אני לא יודע מה אני אעשה. אומר לו, אתה רוצה לבוא איתי לאמריקה? אומר לו, מה יש באמריקה? אומר, אני אכניס אותך לישיבה, אני אעזור לך, תגור אצלי. אומר לו, כן, בטח, איך אני, מה אני אעשה פה? אומר, טוב, אני אקח אותך איתי. לקח אותו איתו לאמריקה, הוא הביא את המנורה הזאת איתו לאמריקה, שם אותה ככה בבית של החייל הזה, ויניגר. יום אחד מגיע החבר הזה של ויניגר, הוא עובד במוזיאון במנהטן, יש מוזיאון ככה לאומנות. איך שהוא ראה את המנורה הזאת, הוא ידע שיש ארבע כאלה בעולם. זה שווה הון, זה עבודת יד, משהו של אומן אחד גדול. אמר לו, מאיפה השגת את המנורה הזאת? אומר לו, זה לא שלי, זה של הילד שגר אצלי פה, שאימצתי אותו. אומר לו, אתה יודע, המנורה הזאת זה דבר נדיר, זה יש רק כמה כאלה בעולם. אני חייב לקנות את זה ממנו בשביל המוזיאון, חייב. הם קונים הרי כל מיני, הם חפצי אומנות. אומר, בוא נקרא לו, נשאל אותו, קורא לילד. אומר לו, אני אתן לך, אנחנו מדברים ממש אחרי השואה, אני אתן לך 50,000 דולר. על המנורה הזאת, זה כמו משהו, כמו 2 מיליון דולר היום. לפני 70 שנה. ב-50,000 דולר היית קונה שתי דירות במנהטן אז. היום אתה לא קונה בית שימוש בהרלם ב-50,000 דולר. שומעים? אז מה קרה? מה קרה? אני ראיתי את הבית איפה שאני גר, והשכן שלי שיש לו בית עוד יותר גדול עם האדמה עוד יותר גדולה, ולידינו יש בית כנסת אשכנזי אחד החשובים שיש במונסי, עם פואר, עם חנייה גדולה, ענק, מקום גדול מאוד.
כמו הבניין הזה, כמה שהוא גדול, תכפילו אותו פי שלוש, פי ארבע, ועוד חנייה ענקית בחוץ, ועוד וילה ליד, זאת אומרת, שלושה בתים גדולים, בית כנסת ענק וחניון, מכרו אז, בתקופת השואה בערך, שנת 1950 ומשהו, $27,000. חמש אדמות, $27,000. היום האדמה הכי פשוטה שם בעיר זה $500,000 ומעלה. אדמה אחת, בלי לדבר על הבתים והבניינים, וזה היה עולם אחר. אז מה קרה? אז הוא אומר לילד, אני אתן לך $50,000. הזדמנות לילד להיות עשיר באמריקה מגיל, הוא לבד הרי, אין לו הורים, אין לו כלום. אמר לו הילד הצדיק הזה, ומה יישאר לי זיכרון מהמשפחה שלי? זה הדבר האחרון שנשאר לי מהם. היינו מדליקים נרות חנוכה ליד המנורה. איך אני אמכור את הזיכרון של הדם של האמא ואבא שלי? ככה אמר לו הילד הזה. הוא אמר לו, אני אתן לך 60,000. אמר לו, אני לא מוכר. טוב, הוא התייאש, הלך. אחרי כמה חודשים הגיע חנוכה, פתאום דופקים בדלת. פותח ויניגר את הדלת, רואה איזה אישה ככה, אידי שמאמה. פותח את הדלת, שלום, מוזמחסטה, נו, מה קרה? אומרת לו, תשמע, אני מצטערת, אני עמדתי ברחוב, הלכתי, ואני ראיתי עכשיו את המנורה היפה הזאת שיש לך בחלון. אכפת לך אם אני אסתכל על זה מקרוב? רואה אישה ככה דתייה וזה, אומר בבקשה תכנסי. היא ככה מגיעה ליד החלון, רואה שהיא ככה מסתכלת ובוכה ורועדת. היא אומרת לו, מאיפה יש לך את המנורה הזאת? אני היה לי בדיוק כזה בבית שלי בגרמניה לפני שהנאצים לקחו לנו הכל. היא אומרת לו, הוא אומר, זה לא שלי, זה של ילד שגר אצלי. הוא קורא לו מהחדר, הילד יוצא, פתאום הוא מסתכל, רואה את אמא שלו עומדת בסלון. איזה צעקה הוא נתן. עכשיו אני אמרתי, תראו מה זה ניסיונות של הקדוש ברוך הוא, כמה המחיר על ניסיון הוא כבד, שאנשים לא מבינים. אם נכשלים בניסיון, יש לזה השלכות. זה לא פיקניק. אם הילד היה נכשל בניסיון, שהוא היה ניסיון קשה מאוד לילד, מה? מה הילד בגיל כזה מבין? נותנים לו עכשיו מיליונים והוא אומר, מה יישאר לי מההורים שלי? זה ניסיון לא קל. וגם ככה הוא לבד בעולם, מה הוא יעשה עכשיו חי במנהטן? אם הילד היה מוכר את המנורה למוזיאון, מה היה קורה? הוא היה נפטר ואימא שלו נפטרת והם לא היו נפגשים. והוא לא היה יודע שאימא שלו חיה, הוא בכלל היה בטוח שאימא שלו מתה. אז תראו מה זה הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם ניסיון כדי לתת לו מיד אחרי זה תפנית בחיים. יש איזה ראש ישיבה אמריקאי, לומד אצלו אמריקאי אחד שאבא שלו מעשירי אמריקה. כל שנה ראש ישיבה שולח בקשה לגביר שישלח להם תרומה, ואבא לא שולח תרומה. משלם רק תדמי לימוד וזהו. אומר, מעניין מה יש לאבא הזה נגדי. הוא שולח את הבן שלו ללמוד אצלי בישיבה בירושלים, והוא תורם לכל הישיבות, ודווקא לישיבה של הבן שלו הוא לא תורם. לא מבין. טוב, נסתרות דרכי האל. אשתו של הראש ישיבה הזאת אומרת לו, תשמע, אומרת לו, למה אתה נוסע אקנמי? למה אתה נוסע במטוס כעזרה, כאחד העם? אתה צריך לשבת בביזנס קלאס. מקדימה, קורסה, פרטיות. מה אתה יושב ככה כמו סרדין? אומר לה, עם איזה כסף בדיוק אני אטוס ביזנס קלאס? כל חודשיים אני טס לאמריקה. במקום $1,000 אני אשלם $4,000-$5,000 כרטיס כל חודש? מה, שרוב $3,000-$4,000 מכספי צדקה? אשתו אומרת לו, אדוני, זה כבוד התורה. כבוד התוירה. זה לא בשבילך. אתה ראש ישיבה. כבוד התוירה.
זה לא בשבילך, זה ביזיון לתורה, היא כבר נהייתה ברוריה, ככה עם היד. טוב שלא שמה תפילין גם. בקיצור, הוא עכשיו איתה בדין ובדברים. מצד אחד הוא פוחד ממנה, לא רוצה ככה שיתאכזב. מצד שני הוא פוחד מהשם. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה, תנסה, תגיד להם שיתנו לך אפגרייד. אולי בחינם יכניסו אותך כי אתה כל חודש טס. תנסה, מה יש לך להפסיד? הוא בא אליהם, אומר להם, תראו, אני טס איתכם כל חודש. אולי יש לכם במחלקת עסקים, לתת לי כיסא בחינם. אני כל הזמן טס איתכם, אני לקוח ותיק, טוב. אמרה לו, רק רגע, אדוני, נבדוק, טק, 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 טק. דווקא יש לך מזל היום, יש לנו באמת כמה מושבים פנויים. אם באמת לא נמכור את זה עד התחלת הטיסה, תבוא אליי לפני העלייה למטוס, תקבל ממני כרטיס. באמת, הם לא מכרו. טוב, הבן אדם קיבל כרטיס בביזנס, מקום בביזנס קלאס חינם. יושב שם, איך אומרים, טעמו ורו, כי טוב הביזנס קלאס. הוא ראה ככה, סוף סוף יש לו רווח לרגליים, יכול ככה עם המנורה ללמוד, איזה יופי. טוב, אמר, אני עכשיו כל פעם רץ ישר לאפגרייד, שיתנו לי איזה, טוב. פעם שנייה גם התמזל מזלו. פעם השלישית, אומרת לו הפקידה, סליחה אדוני, הטיסה מלאה עד אפס מקום היום. אומר, אין כזה דבר, חייב להיות אחד בביזנס קלאס פנוי. אומרת לו, אדוני, אני מסתכלת במחשב, הכל מלא עד אפס מקום, מחור הכל, אין. לא מסכים, דברי, הוא חשב, זאת היא אחד שאולי שונא דתיים, לא יודע, משהו, היא משקרת. תקראי למנג'ר, לסופרוויזר, לאחראי. מביאים את האחראי שם, אדוני, מה אפשר לעזור לך? תתתק, אדוני, אדוני, אי אפשר, נו. אדוני, הטיסה מלא עד אפס מקום, אם אחד יבטל או משהו, נקרא לך, אבל בינתיים זה מלא, אין לנו. טוב, ההוא מסכן, אבל וחפוי ראש, הסתובב, ככה הולך ככה בצעדי צו, מיואש מהחיים, חרב עליו עולמו, הלך, התיישב שם, חצי בוכה. טוב, פורים לעלות למטוס. טוב, עכשיו הוא עולה למטוס. איך שהוא עובר בביזנס קלאס, בא ללכת לכיוון האקונומי, מישהו ככה אומר לו, כבוד הרב, מסתובב, רואה איזה חרדי מטופח ככה, אומר לו, כן, אומר לו, אני כך וכך קוראים לי. מה, זה אתה? נעים מאוד. אומר לו הרב, הגביר לרב, אל תיכעס עליי שלא שלחתי לך צ'ק, אה? בפעם הראשונה ששלחת לי מכתב לפני 6 שנים, מיד הכנתי לך צ'ק של $10,000 כדי לשלוח לך, והוא עמד אצלי על השולחן. ובזמן שהוא היה אצלי על השולחן, נכנס אצלי ראש ישיבה חשוב בארץ, ואמר לי, אתה שולח צ'קים לראש ישיבה הזה בירושלים? אז אמרתי, כן, הכנתי לו צ'ק. אומר, אתה רוצה שהכסף שלך ילך לתורה או שילך לפינוקים של ביזנס קלאס? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, אני במו עיניי ראיתי אותו טס ביזנס קלאס. אתה רוצה שהכסף שלך ילך לביזנס קלאס? שמעתי ככה, אני מודה, מיד קראתי את הצ'ק בכעס. אבל עכשיו אני רואה שזו עלילה שפלה, שאתה כאיש אחד ענב, חס על כספי צדקה, נכנס בפנים לאקונומי, חכה רגע. הוציא את הפנקס צ'קים שלו מהתיק, כתב לו צ'ק $60,000 על כל 6 שנים. אמר לו, זה מה שאני חייב לך. אני התכוונתי כל שנה לשלוח לך 10,000, זה מגיע לך. יכול להיות שעד היום עוד הוא שולח לו צ'קים. עכשיו, מה הסיפור ומה המוסר הסקל של הסיפור? אם בפעם השלישית הוא היה מקבל באיומים, בלחצים, על אלעל שם, היו מסדרים לו איזה מקום, היו לוקחים איזה מישהו, זורקים אותו בבגאז' שמה, בקופסאות שמה, אומרים לו, תשמע, אדוני, תוותר, יש כאן איזה אחד ראש ישיבה, הוא מתעצבן, הוא קליינט חשוב,
ניתן לך איזה פיצה, תשתוק, שב פה. נגיד שאיכשהו היו מסדרים לו מקום. הוא היה נכנס, יושב בביזנס קלאס, הגביר הזה היה יושב, הוא לא יודע מי הוא. הגביר היה רואה, הגביר מה היה רואה? היה רואה שבאמת מה שהוא סיפר לו, הנה אמת, תראה, הוא יושב בביזנס קלאס. טוב שלא שלחתי לו צ'קים. והוא לא היה יודע כלום, והיה הולך הביתה, ולעולם לא היה יודע מה הוא מפסיד. לעולם. עכשיו, בגלל שלא קיבל, פתאום קיבל כל כך הרבה כסף, אז אנחנו רואים מה זה, מה לכל דבר יש מחיר בחיים. אין כזה דבר שאתה מקבל משהו סתם. אתה מפסיד משהו, אל תפחד. יש לי חבר, לא היה לו שנים ילדים, 14 שנים. מה הוא לא עשה מסכן? ניסה טיפולים פה, ניסה טיפולים שם. יום אחד אני רואה אותו אבל וחפוי ראש. ועוד היה פורים גם. כולם צוהלים והמסכן הזה בוכה. אני אומר לו, מה קרה? אומר, נהייתי מסכן. מה קרה? אומר, 20 שנה של עבודה עבדתי, חסכתי 800 אלף דולר. הפסדתי הכל בבורסה. אמר לי, לא יודע איך הקדוש ברוך הוא שם לי מילים בפה, אמרתי לו אל תדאג, אל תהיה עצוב, הקדוש ברוך הוא רצה לתת לך ילדים, רק לא היה לך זכות בשמיים, והשטן עצר, סטרן כתרג, אנחנו לא יודעים את הגלגולים שלך, מי אתה, מה אתה, השטן לא נתן, ככה כל שנה, לא נותן, לא נותן. הקדוש ברוך הוא אמר, כדי להשתיק את השטן, צריכים לו לעשות אותך זכאי, לקח לך את כל הכסף, ועכשיו תראה שיביא לך ילדים. תסתכל עליי ככה, מאיפה אתה יודע? אומר לי. אני כל כך רציתי לנחם אותו, אמרתי לו, חכה, נחיה ונראה. אמרתי לו, אתה עושה טיפולים? אומר, כן, עכשיו אני צריך לנסוע לארץ עוד מעט. אני עושה בארץ טיפולים, יש שפרה, פועה, יש איזה מקום בארץ לטיפולים. אמרתי לו, תלך לרב שלי, לבן דודה שלי, הרב פרג'ון, תלך אליו, גם על הדרך תבקש ממנו ברכה, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר. 3 חודשים אחרי זה אשתו הייתה בהיריון, נולד לו בת, עברו עוד איזה שנה, שנתיים, נולד לו בן. כי הם פרו ורבו כנגד כל הסיכויים, 14 שנה לא הלך כלום. ברגע שהפסיד את כל הכסף, קיבל בן ובת, ואיזה חמודים, צדיקים. הוא גם לא צעיר, בגיל מבוגר באו לו הילדים. אתה רואה אותו ככה מגושם בגילו, עם ילדה קטנה ותינוק. איך לא יהיה לך עושר? עכשיו, אם היו אומרים לו לפני שהפסית 800 אלף, אתה מוכן לתת את זה בשביל לקבל בן ובת, היה בוכה על ה-800 אלף? היה אומר, אני הייתי נותן גם 80 מיליון אם יש לי, בשביל שיהיה לי בן ובת. מה החיים שווים בלי זה? אז ברגע שאנחנו רואים, לפעמים בן אדם בוכה על משהו שזה בעצם הדבר הכי טוב שקרה לו. יוסף נזרק לבור. זה היה התחלה שלו בדרך למלוכה של העולם. להיות האיש שעל כל הכספים בכל כדור הארץ, בדור אז של פרעה. הנפילה לתוך הבור הייתה התחלה שלו בעלייה להשתלט על כל העולם. ולהציל את כל המשפחה שלו ואת כל העם שלו מרעב. שהקדוש ברוך הוא מביא ניסיונות, מי שעומד בניסיונות זה מביא אותו לדברים הרבה יותר גדולים. לא סתם קוראים לזה ניסיון, כמו נס, זה מעלה אותך על נס. כל ניסיון שאתה עובר בונה את האישיות שלך, מעלה אותך מעלה מעלה, וצריך לדעת שאסור לפקוט ואסור להתלונן. וכל דבר להגיד, השתבח שמו, אני יודע, יכול היה להיות הרבה יותר גרוע, לא להיות כפוי טובה, לא לקטרג, לא לקטר, לא להגיד, לא מגיע לי, למה השם עושה לי, מה השם רוצה ממני, נמאס לי, אני לא יכול, יהודי אסור לו לדבר את הדברים האלה. צריכים ללמוד מהצדיקים, כל מה שהם עברו, אף פעם לא התלוננו. צדיק אמיתי לעולם לא מתלונן. יש כמה דוגמאות בתורה שאנשים התלוננו אפילו בקצת, והקדוש ברוך הוא נתן להם, לא עלינו, עונש קשה על זה, אפילו גדולי עולם, על קצת תלונות שהיה להם. אומר לה, אתה מתלונן? רואים שהקדוש ברוך הוא לא סובל מתלוננים.
למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע הרי את כל התמונה. מה אתה מתלונן? אני עושה הכל למענך ואתה עוד מתלונן? כל מה שאני עושה זה למענך. צריכים לזכור, הניסיונות זה הרבה בא דרך המשפחה. אומרים לך לבוא לברית מעורב, כולם מעורבים, מתחככים בחורים ובחורות, לא כשר, לא יכול לבוא, מצטער, יש הלכה, יש קיר. חתונה מעורבת, מביאים זמרים, הביאו את הזמר אדון ביז'ו מגרוזיה, גם כן בכלל גוי, שר להם, כמו אלה הבוחרים, גם כן מביאים איזה גוי מבוחרה, והפרסים מביאים איזה אחד גם כן, שר להם כל מיני שירים ורוקדים. מה אתה עושה? מכעיס את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לך זכות לחתן את הבן שלך, את הבת שלך, במקום לעשות אירוע כשר כמו שצריך, לעשות את השם שמח וגאה, אתה עושה לו בית בושת. אנשים רוקדים ערומים, כל אחד מסתכל על השני, אנשים שם אוכלים ככה, שותים, נהיים שיקורים, עושים כל מיני דברים, הכל על חשבונך, ואתה בסוף עוד שואל את הדתיים למה הם לא באים? והדתיים שהולכים לשם, הם מחלישים את שאר הדתיים. כמה פעמים אמרו לי, רק אתה לא בא, הרב ההוא בא וההוא בא גם כן. היה לי מעשה כזה, היה לי בחור דווקא גרוזיני, תדעו לכם, אני אספר לכם את הסיפור. אני אספר לכם ובזה נסיים. בחור אחד גרוזיני שהרוויח הון של כסף, תוך שנה 60 מיליון דולר הוא הרוויח, באמריקה. היה לו זה רעיון, התעשר. בחור צעיר, אז הוא היה בן 32. יום אחד, אז אני דיברתי בבית הכנסת של הגרוזינים בקווינס, אתם בטח מכירים שם, הבית הכנסת העיקרי שלהם בניו יורק. יום אחד בא אליי רב חן, נותן לי מעטפה. אומר לי, אחד הבחורים הצעירים התחיל לבוא לשיעורים לפני שבוע, מאוד מצא חן בעיניו השיעור, והוא רצה לתת לך תרומה לדיסקים, לזה. אז היה קלטות וידאו בכלל. גם הייתי נותן קלטת וידאו בדולר אז. דבר איתכם לפני, אני לא יודע, 14, לא, אולי 11 שנים, 12 שנים, לא זוכר בדיוק. בקיצור, אני פותח את המעטפה, אני רואה בפנים צ'ק $1,000, ופתקה, קוראים לי כך וכך, אני ואשתי מאוד מעוניינים ללכת איתך לארוחת ערב, לשאול אותך כל מיני שאלות באופן פרטי, אם אתה מסכים, תגיד לנו, ניפגש לפני ההרצאה שלך, כל יום רביעי הייתי מדבר, כאילו תבוא שעה לפני. מיד טלפנתי לו להגיד לו תודה, אמרתי לו כן, יום רביעי ניפגש. אמרתי, אני במלא בא, מה, נבוא, נשב איתם. כשבאתי לשם, אני פתאום רואה שהוא בא עם חבר, לא עם אשתו. באו שני בחורים. אומר, אשתי לא יכלה לבוא, משהו קרה ברגע האחרון, הבאתי את החבר שלי. עכשיו, אני רואה שני הבחורים האלה מאוד עשירים. אחד יש לו פרארי, ואחד יש לו גם כן פור של איזה 200 ומשהו $1,000. זאת אומרת, שני בחורים, שניהם גרוזינים, אמריקאים, שהם אמריקאים לכל דבר, זאת אומרת, ההורים שלהם גרוזינים. אבל הם כבר גדלו באמריקה, מדברים במבטא אמריקאי הכל. שניהם מאוד עשירים. אחד הוא אשף בבורסה, אשף, מרוויח מיליונים, והשני התעשר עם המשקה הזה שהוא הביא. טוב. בקיצור, עכשיו הבחור ההוא, עוד הוא לא מכיר, אחד היה כבר בשיעור שלי, אבל החבר שלו זה שבא היום, עוד הוא לא שמע אותי מדבר. רק עכשיו אנחנו יושבים, אוכלים ארוחת ערב, הוא שואל אותי כל מיני שאלות, ואמרתי לו, הנה תבוא עכשיו לשיעור, אני אדבר גם על העניינים האלה. הם באו איתי לשיעור, תשמעו, תראו מה זה, תראו מה זה, שאני מדבר איתכם, איך יש השלכות בחיים לדברים. הוא בא לשיעור, איך שנגמר השיעור, הבחור החדש שרק הופיע היום, בא אליי, זה היה שהתאשר במכה, היה לו דמעות בעיניים, יש לו נשמה טובה, אומר לי, אני בחיים שלי לא הרגשתי כמו שאני מרגיש עכשיו, אני רוצה לעשות למענך משהו, אומר לי. אני אומר לו, לא, זה בסדר, העיקר תתחזק, תבוא לשיעורים. אומר לי, לא, הוציא פנקס צ'קים, רשם לי צ'ק, מסתכל על הצ'ק, בחיים לא נתנו לי כזה צ'ק.
אני אומר לו, לא, לא, אמרתי לעצמי, אני לא מכיר את הבן אדם, מי יודע, אולי זה מאפיונר, כזה עשיר, אני יודע, אני חושב בראש שלי אולי סוחר סמים, אולי מי יודע מה. עכשיו הוא גם נותן לי כסף, פתאום הוא יבקש ממני איזה טובה, התחלתי קצת פחד. אז אמרתי לו, לא, לא, תהיה בריא, תודה רבה, אני מעריך את זה. הוא אומר לי, מה זה לא? כל אחד שנתתי לו עד היום צ'ק, אמר לי, אתה יכול לתת לי כל חודש? מה אתה אומר לי לא? הוציא עוד פעם את הפנקס צ'קים, רשם עוד צ'ק על אותו סכום. הכפיל את הסכום, אומר לי, אל תבייש אותי. אתה חייב לקחת. ככה, טוב, עכשיו הוא בא לעוד שיעור, התחלנו להתיידד. בסוף הוא אומר לי, הבחור הזה, הוא אומר לי, אני שמעתי שבאים אליך אנשים לשבת, אולי נבוא. אמרתי, בשמחה, תבואו. עכשיו, השני נשוי, אז הוא עם אשתו בבית, אבל זה רווק. אז לפני שהוא בא אליי לשבת, הוא ביקש ממני לשים לו מזוזות בבית. אמר לי, אני לא יודע לשים מזוזות, אתה מוכן לבוא לשים לי בבית מזוזות? אמרתי לו, כן. אמר לי, איפה הוא גר? נסעתי לשם, כל השחקני קולנוע, כל המפורסמים מהחדשות, כולם שם גרים, בית של כמה מיליונים, במקום מאוד יוקרתי. ואני ככה שעות שם לו מזוזות בבית, תראה, זה לא בית. בקיצור, הוא אומר לי, תשמע, אני התחלתי לשמור שבת, אני לא יכול לצאת מהבית, תראה, הכל פה לייזרים, אזעקות. לאט לאט הבן אדם מתחזק. הזמנתי אותו אליי לשבת, הוא בא אליי לשבת, הוא היה בהלם. עכשיו הוא בא לחדר לימוד שלי, הוא ראה תמונה של הבחורי ישיבה שלי, עם הטלית והתפילין, יש לי שם תמונה. אומר לי, מה זה זה? אני אומר לו, זה הישיבה שלי בירושלים. אז הישיבה הייתה חצי ממה שהיא היום, היה רק 12 אברכים, היום יש 24 ברוך השם. הוא אומר לי, מה, יש לך ישיבה בארץ וזה, מה, וזה, וכמה זה עולה לך בשנה? עשיתי אז את החשבון, אמרתי לו, 54,000 דולר. זה הסכום השנתי, ישיבה קטנה, וכמה כבר משלמים לאברך. אמר לי, אני רוצה שנה על חשבוני. לא צריך לבקש ממנו, לב רחב יש לו. אני רוצה שנה על חשבוני. אמרתי לו, תבוא עליך ברכה. במקום, במוצאי שבת, רשם צ'ק לכל השנה. חיסת הישיבה לשנה. בקיצור, הבן אדם הוא נשמה של צדיק, הכל טוב מאוד, רק בעיה אחת יש לו, בגלל שהוא נהיה מיליונר, הוא בחור רווק, כל הגויות רצות אחריו, כל מקום שהוא הולך, רואים את האושר שלו, את המכוניות שלו וזה, אז תאוות. בקיצור, אני נאלצתי להיות השומר ראש שלו. כל פעם אני לוקח לו את הטלפון, זורקים את הטלפון, הולכים עושים טלפון חדש, פעם אחת אפילו שלח אותי עם זוג עגילים לאחת הפרוצות שלו להחזיר לה אותה, כי אני ידעתי אם הוא ילך, הוא כבר יעשה עבירות. נסעתי כמו איזה נהג מונית להחזיר לה את העגילים. שומעים? עד כדי כך. בכוונה הייתי לוקח לו את הטלפון שלא יהיה לו את המספרים, כדי לעזור לו. הוא התחיל להתחזק לאט לאט. יום אחד החליט לקנות שעון. תראו מה זה תאוות החומר. הלך לאיזה מקום בפלורידה לקנות איזה שעון של 50,000 דולר. עמדה שם איזה רוסייה גויה, ככה איזה גבוהה מהשם ירחם. התחילה איתו, אמרתי, נו, זה לא ייגמר. אתה מציל אותו מאנה, הולך לקריסטין. מציל אותו מקריסטין, הולך לה... זה לא נגמר הדבר הזה. טוב, בקיצור, חזר לניו יורק עם גויה. אמרתי לו, איך אתה עושה כזה צעד אחורה וזה? לא, אל תדאג, אני דיברתי איתו שאני דתי, היא תתגייר. אמרתי לו, עזוב אותנו מהשטויות האלה, תתגייר. היא מתגיירת בגלל הכסף שלך. אמרתי לו, מה מתגייר, תתגייר? אם היית מוחמד, היא הייתה מתאסלמת. אומר לי, למה אתה כזה נגטיבי? תסתכל על זה ברוח טובה. הוא כבר משוחד. כבר משוחד, עושה את העבירות, הוא כבר לא יכול לראות את האמת. ככה זה השטן, מעביר את הבן אדם. התחלתי להתחנן אליו, מה אני לא עושה, לא עוזר הפעם. פעמים הקודמות הצלחתי יחסית בסדר. הפעם אני לא מצליח, עוד ניסיון, ועוד ניסיון, אמרנו. אמרתי, מה אני אעשה? יום אחד נפל דבר בישראל. הוא
החליט ככה לעשות לה איזה גיור, כנראה שילם במקומות מסוימים, עשה לה מין גיור, והחליט שמתחתן איתה. הזמין כל מיני רבנים, הרבנים הסכימו ללכת, לא הבנתי איך הם הסכימו ללכת לחתונה של יהודי עם גויה, זה לא גיור אמיתי, זה גיור לשם אישות, זה סתם, כל הגיור הזה בלוף, גם לא מקבל על עצמה מצוות, סתם הכל. ואני אמרתי לו, אני מאוד אוהב אותך, אני לא יכול לבוא לחתונה הזאת, אני מצטער. אז הוא פתח עליי פה, איזה פה, תתבייש לך, אתה כפוי טובה, נתתי לך כספים, עשיתי בשבילך, ואתה היחיד שלא בא. מה גרם שהוא ככה דיבר איתי? כל המזויפים שכן הלכו. אם הם היו אמיתיים, היו אומרים לו, אוהבים אותך, אנחנו נשב נקרא תהילים, שהשם יציל אותך. אנחנו לא רוצים שיהיה לך ילדים גויים. אכפת לנו מכל יהודי, אבל כנראה אלה גם כן קיבלו כספים, ולא עמדו בניסיון, והלכו. ובגלל שהם הלכו, הבן אדם זרק אותי לעזאזל, וחזר להיות גוי גמור. עזב את הכל, לא דעת, לא שום דבר. הבנתם? תשמעו, הם יגיעו לשמיים המזויפים האלה שהלכו. אני לא יודע מי הלך, מי לא הלך. אבל לפי הסיפור שלו, כולם הסכימו ללכת, אלה שהוא אמר להם לבוא. אלה יגיעו לשמיים ויגידו להם, אתם יודעים, היה איזה בן אדם בדרך להיות צדיק, בגללכם הוא נהיה גוי גמור. יגידו, מה? אנחנו רבנים, התפקיד שלנו לקחת יהודים, לעשות אותם עוד יותר יהודים. אנחנו לא התפקיד שלנו לעשות יהודים גויים. אז יראו להם איך הוא נהיה, איך שהוא נהיה בגלל מה שהם עשו. הם אפילו לא מבינים. אותו דבר אתם, תדעו לכם, כל אחד פה, אתה שומר שבת, אתה הולך עם כיפה, אתה בא לבית כנסת, שם את הילדים שלך בישיבות, אתה משלם אלפי דולרים בשנה. ברגע שהבן דוד שלך מזמין אותך לחתונה מעורבת, אם לא תבוא, הוא ייפגע, בסדר. יעשה לך פרצופים, תבוא, תבקש ממנו שבועיים אחרי סליחה, מכילה, אני אוהב אותך, תבין, לא יכולתי, הוא יעביר את זה, הוא לא יסנה אותך לכל החיים. ואם תלך, הוא יגיד, כל הדתיים מזויפים, שקרנים, הכל אצלם שקר. נותן לי דרשות, נותן לי דרשות, בסוף בא, יושב, אוכל, בזמן שכולם רוקדים, וכולם, השם ירחם סדום ועמורה. איזה מין דתי זה? זה דתי זה? דתי אמיתי לא נכנס לשם. אני לחתונה של אחותי לא הלכתי. אמרתי לה, חתונה לא לפי ההלכה, אני לא יכול לבוא, וזה מה שיחזיר אותם בתשובה. כי הם ראו שזה אמת. התורה זה אמת, זה לא בלוף. זה לא מה נוח לי. זה הצרה של רוב הדתיים היום בעולם. מה נוח לי? דתי לפי דעתי. דתי לפי פסקי הרב מנוח. מה נוח? מה נוח לך? אני אשלח לך רצפט. אתם מכירים את הרופאים האלה? בא לו איזה אחד, דוקטור, כואב לי פה, הוא כבר יודע שהוא רוצה סמים. אומר לו, הנה, כך. כן, זה העולם השקר, מה? יהיה רצון בעזרת השם שאתם תנצלו את הלב הטוב שלכם, אבל שגם יהיה לכם ראש טוב, לא רק לב טוב. ולא להתפתות, לא להתפתות, חייבים להגדיל את הקהילה, חייבים להציל את האחרים. אם נראה להם שאנחנו חצי-חצי, שאנחנו מצד אחד אמת, מצד אחד אנחנו מזויפים, לא יתקדמו. אבל אם יראו שאנחנו אנשי אמת, אתם תראו בסופו של דבר, זה יעזור להם יותר. הבנתם? בדרכי נועם, דיסקים, כל מי שלא באו חברים שלו, אנשים, יהודים פה מהסביבה, קחו עוד דיסקים, תחלקו להם, תיתנו להם, במיוחד הדיסק הזה, תורה ומדע, והסרט החדש הזה שהבאתי, תכלית החיים, סרט חזק מאוד, הדיסק הצהוב, זה מחזק מאוד הרבה אנשים עכשיו בארץ. קחו את זה, יש כאן גם חלק באנגלית, הרוב פה בעברית, ברוך השם פה כולם מדברים עברית, תנצלו את ההזדמנות הזאת, נראה אתכם מחר בערב, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה.